אז אולי... עכשיו... שלום לכולם, ברוכים הבאים לכנס לפתוח דלת השתלמות לנגישות בבתי הכנסת. צפוי ערב משמעותי ביותר שבו נחשף לערכים ולכלים לשילוב אנשים עם מוגבלויות בקהילה ובבתי כנסת. לפני שתתחיל אני אבקש להעיר שלוש הערות קצרות. אנו מבקשים מכל מי שיכול לפתוח מצלמה לאורך הערב, נשמח לקבל הערות בצ'אט, ואם יישאר זמן אז אנחנו נאפשר שאלות מהקהל אחרי הדוברים השונים. ערב זה הוא פרי עבודה של תהליך ארוך שהתקיים בארגון בית הלל, שכולל השקה של אתר שאלות ותשובות בשם נגישות. אנחנו נשלח קישור בצ'אט מיד, ונשמח מאוד שתפיצו אותו ותעשו בו שימוש. הערה אחרונה, השתלמות הערב היא צעד ראשון ופתיחה לנושא, ואנו מתכוונים לקיים השתלמות מקיפה וארוכה יותר למה שאנחנו קוראים גבאי נגישות בקהילות בהמשך השנה. מבחינתנו מינוי של גבאי נגישות בכל קהילה שיהווה כתובת לאנשים עם מוגבלויות הוא צעד מאוד משמעותי בהנגשת בתי כנסת וקהילות. אנו נפעל לקידום מהלך זה ונשמח לשתפי פעולה. פרטים על ההשתלמות המקיפה הזאת יפורסמו בהמשך השנה בעזרת השם אחרי החגים במייל לכל מי שנרשם לכנס. אני מבקש להודות לשותפים שלנו, הארגון העולמי של בתי הכנסת האורתודוקסיים, לנגישות לישראל בג'וינט ולנציבות לשוויון לזכויות אנשים עם מוגבלויות במשרד המשפטים. אני מקווה שהרב מאיר נאורי פה איתנו. כאן. אני מתכבד להזמין את הרב מאיר נאורי, יושב ראש בית הלל, רב ממדרשה במגדל עוז ורב מוסעות יצחק לדברי פתיחה. בועז, רק אולי תגיד מילה אחת על הכתוביות, משהו איך שיוב, כן. אז יש לנו פה כתוביות למי שרוצה. מי שלמטה, בסרגל כלים למטה יש כתוב CC. לוחצים על CC, ואז הוא מאפשר לך אפשרות של חשיפה של הכתוביות. מי שרואה את זה, למטה. הרב מאיר, בבקשה. אמריקה. הנה, בבקשה. או, יופי. תודה. אני קודם כל אפתח בדברי התנצלות קצרים. אני נמצא באמת בחניה של רכב, והודיעו לי שהאחיין שלי התארס, אז פשוט הייתי חייב לנסוע, אבל אני לא יכול להיות בכל משך הכנס, אז מראש אני מתנצל. זה מסוג הדברים המסמכים, אבל שאי אפשר לדעת עליהם מראש. אז סליחה. אנחנו בבית הלל עובדים כבר כמה שנים בנושא של הנגשה, מתוך הבנה שההנגשה של המרחב הציבורי בכלל, לכלל חברי הקהילה, זה ערך ראשון במעלה. בסופו של דבר, כל אדם שונה מרעהו, כל אחד ניחן ביכולות שלו, בצרכים שלו, ולכן הקהילה חייבת להכיל, לשלב את כל חברי הקהילה באופן כללי, ללא כל קשר להנגשה, כל וחומר בנו של כל וחומר, כאשר יש צרכים מיוחדים, יש צורך להנגיש את המרחב הציבורי לכל הקהלים, כולל קשישים, אנשים עם מגבלויות, זה בעצם החובה המוסרית שיש לנו בעניין הזה. אני רוצה לקשר את הדברים גם לראש השנה, שכן הכנס הוא בערב ראש השנה. בראש השנה, המצווה הראשונה שבה אנחנו פותחים, זה ההקשבה לכל השופר. לפני תקיעת השופר, אנחנו אומרים את הפסוק, מן המיצר קראתיה ענני במרחביה. הפסוק הזה, קודם כל, הוא משקף את מבנה השופר. הצד האחד הוא צר, מן המיצר. הצד השני הוא רחב במרחב. על ידי לחץ שמפעילים בשעת התקיעה מהמקום הצר, בוקעת התקיעה מן הצד הרחב. אני חושב שהדבר הזה בעצם מסמל את המהות הרוחנית של השופר. צעקה פנימית שבוקעת דווקא מתוך המיצר והלחץ. השופר מבטא את צעקת הלב של אדם, של יהודי,
שמרגיש רחוק ורוצה להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. אבל יש גם זעקה של כאב, שבר והיללה, שבאה לידי ביטוי בקולות השופר. אני חושב שחובה של קהילה זה להקשיב, לדעת להקשיב, לדעת לזהות את הקול הכואב, את הזעקה הפנימית, את כל השברים והתרועה, שבעצם משקפים לפעמים את הקול של אלה שלא מדברים, ואלה שאולי גם לא יכולים להגיע לבית הכנסת, הם פשוט נשארים בבית. ולכן חלק מהחשבון הנפש שדרוש בתוך קהילה, זה להקשיב לכל השבר והתרועה של אלו שנמצאים במיצר, אלו שנמצאים מחוץ לבית הכנסת. רק כך נוכל כולנו להיות במרחביה. הקשבה כנה תביא את הקהילה ואת חבריה וחברותיה לחשוב על רעיונות מגוונים שקשורים להנגשה והכלה, שזה בעצם מה שאנחנו מבקשים לעשות. אנחנו רוצים לעורר לתודעה, ואני רוצה להעיר עוד דערה אחת אחרונה. נכון שיש הנגשה של 100%, אבל זה לא אומר שאם אני לא מגיע ל-100%, אין לי חובה לעשות 20%, 30%. קהילה צריכה להתקדם. זה צריך להיות במודעות הקהילתית. נברך את כולנו בהתקדמות כזו, בעזרת השם, ואני מאחל לכולם שנה טובה ובריאה לכל העולם, לכל עם ישראל, לקהילות ולמשפחות ולפרטים. אמן, כן יהי רצון. תודה רבה לרב מאיר נהוראי. אני מתכבד להזמין את השר לשירותי דת, מתן כהנא, לדברי ברכה. ערב טוב לכולם. אני מאוד שמח לנכוח כאן איתכם בכנס הזה, ועל הזכות הגדולה לברך אתכם ביציאה לדרך. באמת גם לרב נהוראי שאנחנו מכירים ותיקים כבר הרבה שנים, אמנם התחלנו בנסיבות טרגיות, אבל לשמחתי זה קשר שנמשך גם בנסיבות משמחות, גם למנכ״ל בועז אורדמן, אז תודה רבה לכם. אני חייב להגיד שמאז שנכנסתי לתפקידי כמנכ״ל, כשר לשירותי הדת, יש עליי פניות רבות בענייניהם של הנגשת בתי כנסת, הנגשת בתי כנסת במקומות קדושים, ואני חושב שזה מאוד מאוד ראוי שנעסוק בזה. אני חושב שבאופן כללי התפיסה הזו של הנגשה, זה כמו שאני מבין שגם אתם מסתכלים על זה, זה לא רק הנגשה לבעלי מוגבלויות, אלא זה הנגשה שהיא כללית, כי אם בית כנסת הוא מונגש, אז האווירה שלו היא אווירה של הנגשה לכלל הציבור, וגם עכשיו אם מגיע מישהו לבית כנסת, והוא לא בהכרח יודע איפה הציבור מצוי ואיך להתמצא בסידור, אז בית כנסת שהתפיסה שלו היא תפיסה של הנגשה, יודע לעזור לבן אדם כזה, וזה מכלול שלם של דברים. כמו שאמרתי, יש אליי פניות רבות בנושאים האלה, אני מתכוון לבחון אותם לעומק, אני בטוח שרבני בית הלל וכל הארגונים הרלוונטיים יעזרו לנו מאוד בנושאים האלה, והלוואי ונצליח להתקדם ולקפוץ קפיצת דרך משמעותית במקום הזה, כדי שכל מי שנפשו חפצה בכך, יוכל להגיע לבתי הכנסת ולהיות שותף לתפילות, לדרשות ולכל הפעילויות שהקהילות יודעות לתת. אז באמת הרבה בהצלחה, ואני מנצל את ההזדמנות להגיד שנה טובה לכולכם, שנה של הרבה קידוש השם, תודה רבה על הכל. תודה רבה, ובהצלחה בכל מעשיך ופועליך. אנחנו שמחים לעבור לדובר הבא שלנו, הרב דוקטור רפי פוירשטיין, נשיא מכון פוירשטיין, רב הקהילה הדתית-לאומית בהרנוף, יושב ראש עמית דיור לבני צוהר, לפתוח את הכנס ודברים על סוגיה של שילוב אנשים ובעלויות בקהילה ובית כנסת. בבקשה. תודה רבה בועז, תודה רבה להזמנה, ברשות הרב נהוראי, יושב ראש בית הלל, ברשותו של השר כהנא, שמכאן אני שולח לו ברכת הצלחה בכל המשימות הגדולות שהוא לקח על עצמו, כדי באמת לעשות שינוי דרמטי, אני שהוא לא פחות מדרמטי, במציאות שנראה לי שגם בית הלל וגם צוהר, ועוד הרבה מאוד אנשים וארגונים חפצים ומייחלים לה. אני רוצה בעצם ברשותכם לספר סיפור קטן שמשקף במידה רבה מאוד את העמימות הברוכה שבמונח בעלי מוגבלויות.
אתמול הוזמנתי לקהילה מסוימת שעסקה בנושא של הערכות לראש השנה לרגל הקורונה. נמצא איתנו השר מתן, אני מניח שיהיו הגבלות, אני חושב שגם אם לא יהיו הגבלות מחובה, יהיו הגבלות מרצון, שיעודדו אנשים רבים להתפלל במנייני חצרות, ויעשו שינוי דרמטי במבנה הזה שנקרא ראש השנה. כמה, אחרי שאמרתי את הדברים שלי, כמה אישה, בזום, לא כמה, פתחה בדברים אישה אחת, ואמרה, תראה, עם כל הכבוד לבריאות, אני כמובן מנסח את זה בשפתי כרגע, עם כל הכבוד לבריאות, ופה היא נקבה בביטוי קשה לטעמי, היא אמרה, יש אנשי שוליים שהם בודדים, שהליכה לבית כנסת בשבילם היא בעצם החיכוך, המפגש האנושי, על להגיד שבת שלום, על להגיד, לראות מבט אנושי, על להיות בקשר ממשי וחם עם אנשים, כשהתכוונה בוודאי לאנשים בודדים, ולאנשים, אבל צרם לי הביטוי הזה, אנשי שוליים. והביטוי הזה מאז, לא עברו עוד 24 שעות, והביטוי הזה מהדהד בראשי. מצד אחד הוא צרם לי מאוד, מה זה אנשי שוליים. מצד שני, אני חושב שבלי, אם אני לא רוצה להתייפף, הבנתי היטב למה הם מתכוונים. יש אנשים שהם בעלי משפחות, ויש זוגיות, ויש נכדים, ויש ילדים, ויש אנשים בודדים בעולמנו, הם לא שוליים, אבל הם קיימים, והם סובלים סבל נפשי עמוק מהבדידות, ומההסתגרות, ומהסגרים, ומהבידודים למיניהם וסוגיהם, שנכפים עלינו למען שמירת הנפש. אני חושב שהסיפור הזה הוא פתיח טוב למה שאני בעצם רוצה לומר. הרב מאיר אמר את זה בצורה מסוימת, אבל יש פה איזשהו, אני רוצה רגע לחדד את הדברים, כי בואו נאמר ככה, אם הייתי שואל אתכם, הייתי אומר לכם עכשיו, קחו דף נייר, ותכתבו את מה שעולה עליכם כשאנחנו מדברים על בעלי מוגבלויות, אני מניח שלא הייתם מדברים עליי, לא בעל מוגבלות. אני חושב שאתם, בלי שאני, אם אני רוצה רגע להישיר מבט אל הנושא, ואני חושב שאין ברירה אלא להישיר אליו מבט באומץ, לביטוי מעלה מוגבלויות, יש משמעויות אסוציאטיביות כאלה ואחרות די מוגדרות. יש מוגבלויות חושיות, ויש מוגבלויות פיזיות, ויש מתמודדי נפש, ויש מוגבלויות, מוגבלות שכלית התפתחותית. לכותרת הזאת מוגבלות, אנחנו נוטים לשייך קבוצות אנשים מוגדרות, שכמובן כל אחת, אין להשוות בין אחד לשני, יש אחד כזה ואחד כזה ואחד כזה, אבל בסופו של דבר, אנחנו מתחמים פה קבוצה מוגדרת היטב. נכון, אפשר להגיד, ואמר את זה השר מתן יפה מאוד, הנגשה זה גם היהודי שמגיע לבית כנסת, ולא יודע איפה להתפלל. אבל בואו נסכים שהוא לא, הוא שונה, הוא אורח. הייתי קורא לזה הכנסת אורחים, הייתי קורא לזה בית כנסת מחבק. זה בסדר, אבל זה לא בא, הוא לא בעל מוגבלות בגלל שהוא לא יודע לפתוח את הסידור, בגלל שהוא אדם חילוני שנקלע לבר מצווה, בתוך בית כנסת. הוא לא בעל מוגבלות, הוא לא יודע איפה לפתוח. הוא לא בעל מוגבלות. אבל אני רוצה לטעון, חברים, ואני רוצה לטעון טענה מספר, קודם כל אני רוצה לטעון, אני רוצה רגע לפתוח את המושג הזה בעל מוגבלות. ואני רוצה ללכת לנקודה נוספת, והיא ש... עוד פעם, קודם כל, אני כל כך מברך את בית הלל, באמת, אני אומר את זה גם כאבא לאלחנן, שהוא בחור עם תסמון אדם, בחור מדהים ששומע אותי עכשיו. אני אומר את זה, כן, אלחנן, אתה שומע אותי, אני יודע. אני אומר את זה כן, נשיא מכון פוירשטיין, שעוסק בשילובם ובמימוש הפוטנציאל של אנשים עם מוגבלויות. ואני, כך שאני חי את הנושא הזה, גם ההיבטים המקצועיים, ואני גם רב קהילה כמעט קרוב, אני עכשיו מסיים את כהונתי השנייה, אבל רב קהילה קרוב כמעט ל-30 שנה, עם דגש מאוד חזק על ההיבטים האלה. והרבה פעמים אני רוצה לומר שיש תחושה שאנחנו הבריאים, החזקים, הנורמטיביים, מחבקים ומשלבים את אלה שהם בעלי מוגבלויות לסוגיהם ולמיניהם.
אפשר לשחק את מה שאני אומר כך או אחרת, ולהגיד את זה, אבל אם אני, סליחה שאני שאלתי את בועז, לא בעצם לא שאלתי אותו, אני תמיד נוהג לשאול את בועז, אתה יכול לתקן אותי אם אתה רוצה שאני אמיתי או פוליטיקאי? סומכים עליך, הרב מהרב. לא, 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 אני צריך הוראות מראש, כי כשאני אמיתי, אני לפעמים אומר דברים יותר מדי ישירים. אמיתי, אמיתי, זה עכשיו שבוע לפני ראש שנה, רק אמיתי. אמיתי, בבקשה, אתה אומר, השבוע אמיתי, בשבוע הבא כבר נהיה פוליטיקאים. בוא ננצל את אלול, בסדר, אני איתך. ואני אומר שבאמת, התחושה היא הרבה פעמים פטרנליסטית. חברים, מספר הפעמים שאני מגיע לבתי ספר בארץ ובעולם, למכון שלנו יש היום 80 סניפים ב-40 ארצות, ומרצה בכנסים של מחנכים ואחרים בנושא השילוב, התחושה היא שהחברה החזקה הנורמטיבית מכילה, קוראים לזה מחלה במשרד החינוך, משלבת, מחבקת פנימה את האנשים שהם כביכול בשוליים, כמו שאמרה באיזה מין כנות מצמררת אותה אישה היקרה שאמרה את מה שם. אני רוצה להפוך את המשוואה, ואני חושב ששתי השאלות האלה, א', מהי מוגבלות, וב', מי משלב את מי, נדמה לי שאת השאלה הזאת צריך להתיר אחת ולתמיד. אני יכול לתאר עכשיו במהלך ניסיוני בשנותיי הרבות כרב קהילה את הסיפור הבא. ואני אספר תאר תיאורים שאני חושב שכולכם מכירים אותם. אני אדבר על אדם עמיד, מגיע לבית הכנסת לבוש בחליפת שלושה חלקים מחויטת, יש לו יותר כסף ומשאבים מאשר לרוב האנשים בקהילה שלו, אבל מה לעשות, הוא הגיע לגיל מבוגר, הוא מתחיל לשכוח ומתחיל להתבלבל. מכירים אנשים כאלה, או שאני היחיד שמכיר אנשים כאלה? ברוך השם, תוחלת החיים עולה, תוחלת החיים עולה, תודה לאל, אבל אין, או, פייזר הגדולה הפסיקה להשקיע את המיליארדים שלה, בחיפוש אחרי תרופה לאלצהיימר. אין תרופה לאלצהיימר. אין תרופה לדימנציה. אנחנו במכון עסוקים במאמץ לעכב ולשמר יכולות, אבל אין תרופה. חברים, הסטטיסטיקה מפחידה. מי זה האנשים האלה שעד לפני שבועיים היו אנשים, חברים נורמטיביים בקהילה ובולטים בקהילה, שהתחילו להתבלבל? חברים, זה יכול לקרות, סליחה שאני אומר, זה לא רוצה להפחיד אף אחד. זה יכול לקרות לכל אחד. גם לאנשים מוצלחים, ופרופסורים וחכמים ומורים ואנשי רוח, זה יכול לקרות לכל אחד. בואו נמשיך הלאה, סיפור מספר 2. כל השבועות שמורים במערכת, אני משנה ומעוות, אבל זה סיפורים שכיחים. אדם שהיה משפחה, אדם שהיה איש עסקים עמיד מאוד, תמיד נתן צדקה, תמיד היה אדם שהקהילה נשמחה עליו כשהייתה צריכה עזרה, או אחד מהאנשים האלה, ופתאום האיש הזה ירד מנכסיו. האיש הזה הופך להיות צל של עצמו. האדם הזה שתמך בכל כך הרבה אנשים צריך עכשיו תמיכה. מה הוא? הוא נורמטיבי? אדם מן היישוב. הוא רק איבד את העסק שלו. הוא רק אדם שלא יודע איך שלם שכר לימוד לילדים שלו. מה הוא? בעל מוגבלות, לא בעל מוגבלות. ואני רוצה פה לטעון טענה עמוקה ברשותכם, ולהשתמש, אני אצטט שני ציטוטים של אבי מורי, פרופסור ראובן פוירשטיין, אבל אני חושב שהם רלוונטיים עוד לעניין הזה. הבחנה אחת, הוא עשה הבחנה בין מה שהוא קרא מצבים לתכונות. הביטוי תכונה, כשאומרים בעלי מוגבלויות, מכוונים לתכונה. יכולה להיות תכונה פיזית, יכולה להיות תכונה נוירולוגית, יכולה להיות תכונה קוגניטיבית. ברגע שאנחנו מסתכלים על המושג הזה שבעלי מוגבלות כתכונה, אז אנחנו יודעים לשים את הקו. יש את בעלי המוגבלויות לסוגיהם, הם מתוחמים בעולם התכונות של המוגבלות למיניהם וסוגיהם, ויש את העולם הנורמטיבי. אבי מורי תיאר את האדם לא בשפה תכונתית, אלא בשפה מצבית. מצבים באופיים הם משתנים. הם תלויי הרבה מאוד גורמים שהם לא בשליטתו של האדם. הם תלויים בהרבה מאוד גורמים, שהם לא אינהרנטיים לאדם. אדם יכול להיות תקין מאוד מבחינה קוגניטיבית עם IQ בשמיים, ולסבול מ-MCI, מתחילת ההידרדרות. החיים
אבי מורי טבע את הביטוי פוטנציאל אנושי הוא כושר השתנות אנושי, שכושר השתנות הוא לא תמיד לצד הפוזיטיב, הוא גם יכול להיות לצד הנגטיב. ופתאום נולד למשפחה ילד עם צרכים מיוחדים, אז מה כבר קוראים לנו, ההורים האלה הורים מיוחדים. הם נורמטיביים, הם בעלי תפקידים, הכל בסדר, ופתאום, או אנשים שמתמודדים בעיה כזאת או אחרת במשפחתם, עם בעיות חינוכיות, עם נשירה, והם הולכים ונראים כמו הצל של עצמם. הזמין אותי פעם איזה ארגון גדול לדבר עם רבני קהילות, ואני לא אגיד איפה מה מומי כדי לא זה, ועובדים סוציאליים בקהילות, היה כנס גדול מאוד. חברים, יש ילדים ובני נוער, עם הגיל באוזן ועם קוקו, אולי כתובת קעקע, שלא נכנסים לבית כנסת. הרב לא ניגש אליהם, הם מרגישים, אני זוכר שנכנס אליי לבית כנסת, מישהו מנערי הקהילה לפני המון שנים, והיה לו קוקו והגיל באוזן, נורמטיבי? כן. תקין מאוד. רק הגיל באוזן, אלא אם כן מישהו חושב פה, אני מקווה שברבני בית הלל ובארגון שלנו לא חושבים שאדם עם הגיל באוזן הוא לא נורמטיבי. אבל הוא אמר לי, כשיצא מבית כנסת, הוא אמר לי, הרגשתי שכולם נועצים בי מבטים. עכשיו, אני לא בטוח שכולם נעצו בו מבטים, אבל הוא היה נראה זהב המובע. או שניגש אליי גבאי ואומר לי, הרב, הבחור הזה עם ה... קוקו במכנסיים הקצרות יכול לבוא לפני הטבעה, פתאום המצביות של האדם זועקת, ואדם שהוא נורמטיבי לחלוטין מבחינה קוגניטיבית, חושית, תפקודית, פונקציונלית, יכול להיות בעל מוגבלות וחש את עצמו זר ודחות. איך אומר השיר הזה, אני מקווה שנמצאת אותו נכון, טל, תעזרי לרגע, כולנו זקוקים לחסד, כולנו זקוקים לרחמים, נכון? טל? כולנו זקוקים למדע. איך כולנו זקוקים למגע, וכולנו זקוקים למגע, אבל גם לרחמים יש שם משהו, לא? לא, רק למגע? לא, לא, לא. אז טוב, אז איזה משפט... אז זה לא משפט של נתן זר, זה משפט של רבי פוירשטיין, אני מתנצל, הוא לא שווה אותו דבר, אבל כולנו זקוקים לחסד, כולנו זקוקים לרחמים, אני אוהב את המשפט הזה, כנראה שאני המצאתי אותו מדמיוני הקודח, או אם אני יכול לצטט פסוק תנכי, אני אומר, עולם חסד ייבנה. כשאני משלב אדם צרכים מיוחדים, אני משלב את הקשיש הנורמטיבי שקצת בלבל, אני משלב את האדם שיצא, אני יוצר קהילה משלבת, אני כמעט אומר, אני זוכר איך שמנהלת בית ספר בשכונה שלי, חנה אימל פארב, שהייתה מנהלת מדהימה של בית ספר לבנות אצלנו בשכונה, ושילבתי דרכה ואצלה הרבה מאוד ילדים צרכים מיוחדים, קשה לב, אמרה לי, הרב רפי, אין לי השנה ילד, אין לי השנה שום ילד, אולי תמצא לי ילד. חברים, זה לא שאנחנו עושים טובה למישהו. אנחנו עושים טובה לעצמנו, סליחה שאני מדבר בצורה פונקציונלית. מי שרוצה שבית הכנסת תקלוט אותו על קרבו ועל קרב את ילדיו, אני שמעתי שכל האנשים בכנס הזה כולם מושלמים, הילדים שלכם מושלמים, אתם כולכם אנשים עם המון כסף ביד, אתם יפים ומוצלחים ומדהימים, אתם לא מבינים בדיוק על מה אני מדבר. אין שם בחוץ מסתובבים אנשים שהילדים שלהם פה והם פה וההורים שלהם והסבים שלהם, ואני לא יודע מה. חברים, עולם חסד ייבנה. לא עושים טובה לאף אחד בזה שיש פה, סליחה שאני אומר, אני אוהב את היוזמה הזאת של נאמני נגישות. אני רק מבקש שנאמני הנגישות, סליחה בוא, אז אני מקווה שאתה לא רוצה רגע, אם אתה רוצה שנפסיק לדבר, תעצור אותי. תראו, אני אומר עכשיו את תפקידי כרב קהילה, אני יכול לומר לכם, שכשהגעתי לקהילה שלי, בארנוף, אז זרקו אותי, אני רואה פה את הרב סלוטקי, גם מחשובי רבני הקהילות בירושלים, החבר'ה זרקו אותי למזרח. אני אומר, חבר'ה, תעשו לי טובה, אני יושב ליד הדלת. אני מרבני הדלת. כי אני צריך להיות הראשון כרב, שרץ לראות שלאדם אין מקום. לראות את האורח הנבוך, השר מתן דיבר על זה. אני צריך לראות, אני אספר לך סיפור, שוב, אני לא אספר אותו כדי חלילה לדגות, אבל אספר על גישתי. היה לנו במשפחה, הם עזבו בינתיים, משפחה יוצאת מן הכלל, עם ילד על הרצף האוטיסטי, אבל לא פאנקשנינג, מה שנקרא, באמת בתפקוד מאוד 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 נמוך. והם התחלקו ביניהם, אבא והאמא, כי הילד היה יושב על הגלה, הוא לא הלך עד גיל מבוגר, הוא היה משמיע קולות.
ההורים לא רצו להפריע לתפילה. אז בתפילת נעילה, האמא נכנסה לבית כנסת, והאבא היקר עמד בלובי, כמובן, ואני מרבני הדלת, אז אני תפקידי להסתכל יותר לכיוון הדלת מאשר לכיוון ארון הקודש, זו לפחות התפיסה שלי. אני, בוא, אז אני יכול להיות נאמן נגישות, אני חושב, תכניס אותי לרשימה. בסדר? אני כבר מתנדב ראשון בנאמנים, ואני רואה שהוא מתפלל בחוץ. אני ניגש אליו ואומר לו, למה אתה לא נכנס עם הילד שלך? אני לא רוצה שהוא יפריע. אז עוד שמע יקירי, תפילת נעילה. אם אתה לא נכנס, אני מתפלל לידך בלובי. אני, אתה והבן שלך. אז כל הקהילה תראה שהרב נעלם להם בתפילת נעילה. בוא נאמר שיש, רב קהילה יש בולטות לא קטנה, נניח, במיוחד שיהודי גדול כמוני, אז רואים אותו. ואמרתי, אני יוצא החוצה, אני מתפלל איתך. הרב, תיכנס. אני לא. עד שאתה לא נכנס, אני לא נכנס. כי הסיפור על השופר, על החצוצרה של הילד, שהבעל שם טוב, נכון, אנחנו טובים בה לספר את הסיפור הזה, נכון? שהילד תקע בחצוצרה באמצע יום כיפור שחל בשבת עם ראש השנה וסוכות ביחד, הבעל שם טוב אמר שהתפילתו עולה לשם, אנחנו טובים בספר את הסיפור, קצת לפעמים פחות טובים בליישם אותו. ואני חושב, ואני רוצה לטעון, שנוכח ההסתכלות המצבית שאני מציע לכם, צריך להבין שאנחנו צריכים להתחנן שאנשים שונים ומשונים יבואו לבית הכנסת, כי כולנו בקטגוריה הזאת. לא מכיר אדם שאין לו מוגבלות, ולא מכיר אדם שיש לו רק מוגבלות. מכיר בני אדם. בני אדם יש להם דברים יותר חזקים, פחות חזקים, יותר יפים, פחות יפים, יותר מוצלחים, פחות מוצלחים. תאמינו לי, כולנו מתמודדים. אז בית כנסת לא עושה טובה לאף אחד שהוא קולט את החברה האלה שאתם קוראים להם בעלי מוגבלויות. הוא עושה טובה לעצמו. זה תעודת ביטוח עצמית. זו נקודה, זה טיעון מספר אחד. אני חושב שהדברים ברורים. אני רוצה לטעון טיעון שלי, ואיתו לסיים פחות או יותר את דבריי. אני רוצה לדבר על שילוב. שילוב שוב, ואני לא סובל את הביטוי הזה, החלה, סלחו לי ראשי משרד החינוך, אני בטוח שבזה הרגע, יש הרבה כסף שהולך על החלה. אני מאמין בשילוב, ואני רוצה להסביר מה ההבדל בין החלה לשילוב. שילוב מכבד, בעיניי הוא לא שאני מנגיש, אני החזק, אני, זה מתכתב עם הדברים שאמרתי קודם, וצריך להנגיש, צריך להנגיש את המדרגות, צריך לדאוג שאנשים יוכלו לעלות, הכל בסדר, אני לא נגד הנגשה, אני חושב שזה דבר מדהים, אני רואה פה את סיגל מנציבות השוויון, משוויון הזכויות, תבורכו, אני חושב שזה דבר מדהים שחייב להיות. אגב, אני באמת גאה להיות רב קהילה, ככה בעוד בימים האחרונים שנותרו לי, שכבר לפני 30 שנה בנתה, 30 שנה בנתה רמפה לאנשים עם נכויות, שאף אחד עוד לא הבין על מה מדובר, כי הבינה וכבר הסתכלה קדימה. והיום פתאום קשישי הקהילה נהנים מהרמפה הזאת. עכשיו, אני רוצה לומר ששילוב אמיתי זה לראות את הכוח ואת הפוטנציאל ואת העוצמה שיש בכל אדם. אין לך אדם שאין לו שעה, אין לך דבר שאין לו מקום ושעה, ופתאום אתה רואה, מגלה, אנשים שהם איזו מוגבלות קוגניטיבית, התחותית, והם אנשים הכי חמים בקהילה, הכי מחבקים, הכי מראי פנים. ואתה יכול לראות אנשים, ואני יכול לספר על אדם אצלנו, באמת שיש לו פרקינסון נוראי, נוראי, איש מבוגר. הבן אדם הזה לא מפסיד אף תפילה, לא בבוקר, לא בצהריים, לא בערב, נגרר, אני אין לי מושג איך. עם המטפל שלו, אני חושב שהוא אחד המורים הכי גדולים בקהילה שלנו. מי יכול אחר כך להגיד שאין לו זמן לבוא לבית כנסת, או אין לו כוח לבוא, הוא יורד גשם. האם האיש הזה אני רק נותן לו בזה שאני נחמד אליו? הוא נותן לי. זה לא מילים מצוחצחות מה שאני אומר עכשיו. כן, אני גם מדבר עליך, על חנן, אבל אני גם מדבר על עצמי. גם אני בעל מוגבלות. סליחה, זו שיחה בדואט. ואני רוצה לומר שגם כשמישהו מוציא ממני טוב, יצא ממני טוב. ולכן זה לא, שילוב מכבד פירושו
לא רק שאני מנגיש, אני מלמעלה מנגיש, אלא אני מזהה ומחפש את התרומה שיש לכל אדם לקהילה. אין אדם שאין לו תרומה. זה מבט טוב, זה חיוך, זה חיבוק, זה דבר חוכמה, זה... אין לך אדם שאין לו מה לתרום. ולכן השילוב האמיתי צריך להיות כזה שהופך את הקהילה, אותו מוסד נפלא, הופך אותו להזדמנות להביא לידי ביטוי, כוחות, יכולות, שלפעמים מוסתרות בכל מיני שכבות של אבק. שילוב זה לא רק מלמעלה למטה. השילוב האמיתי עוסק בשאלה מה הוא יכול לתרום לי. ואני אתן אנלוגיה מסוימת שאמרתי אותה מאות פעמים, כבר לא יודע כמה, בחדרי מורים, למקבלי החלטות, בכל מיני מקומות, בכל מיני פינות של הגלובוס. אמרתי, חברים, אין ילד, אני חובר רגע למערכת החינוך, אין ילד שלא צריך שילוב. סליחה, חוץ מהילדים והנכדים שלכם, אני יודע שהכל בסדר, ברוך השם. אין ילד שלא קשה לו פתאום במתמטיקה, מכירים כאלה? או שהגדירו אותו דיסלקטי פתאום? או שהוא הסתבך עם הילדים? או שהוא הסתבך עם המורים? חברים, בני אדם זה דבר מורכב. מהר"ל מפראג אומר שהאדם בגימטריה זה 45 במובן של מה? הוא דבר פתוח, מורכב, אנשים זה יצורים מורכבים. אני לא אשכח שאני הלכתי עם אלחנן היקר שלי לכיתה א', והורה מחזיק ביד הגדולה שלו את היד הקטנה של אלחנן, ואני שומע בדרך איזה, ככה היא מיירת שיחה של מי שהתברר שהיא היועצת עם איזה אחד הורים, מה, זה באמת משווים פה ילד מתסמון אדם? ואמרתי, ונפלה רוחי. אני אומר לכם שהיו שם בכיתה כל כך הרבה ילדים נורמטיביים שהיו צריכים שילוב. אחד היה אלים, והשני היה עצלן, והשלישי היה חסר מוטיבציה, והרביעי הרביץ לחברים שלו, והחמישי השחית דברים. מי לא צריך שילוב? ולכן, הכיתה המשלבת, אני אומר, המורה המשלב הוא מורה מועצם. אם הוא שילב את האדם לכאורה בסוגרה, במרכאות עם מוגבלות, ידע לשלב כל ילד, וכל ילד צריך שילוב. אז השיר שלי זה כנראה לא השיר שנתן זך, כולנו זקוקים לחסד, כולנו זקוקים לרחמים, זכויות היוצרים שלי. אני חושב שעולם חסד ייבנה, זה לא אנחנו והם, כולנו שם, כולנו בכל מיני מצבים, היום או מחר, וזה לא אנחנו החזקים מחבקים את החלשים, אלא אנחנו פועלים כקהילה שבה אין אדם שאין לו תרומה. אם אני הייתי יכול להגיד על המיזם הנפלא הזה, בועז, של בית הלל, של נאמן נגישות, אם הייתי מגדיר את הגדרת התפקיד, זה לזהות את התפקיד, את המשמעות. אז יכול להיות שאחד, כל מה שהוא יוכל לעשות זה לנקות ולפנות ולהגיש בקידוש. מצוין, אין אדם שאין לו תפקיד בקהילה. אלה דבריי, אני מקווה שאני מבין שבועז רוצה שתשאלו שאלות אם אתם רוצים או להעיר הערות, אז אתם, כן בועז, אתה מנחה מרגע זה? אני מנחה את זה, אז אני אומר, משמחה רבה, שלחתי הודעה, אני ככה מתקיל את הרב רפי, אני מקווה שזה בסדר. אם יש פה שאלה, יש לי להפנות לרב פוירשטיין, מוזמן לפתוח את המיקרופון, או לשלוח צ'אט. הנה, הרבנית עידית ברטו מצטטת את הציטוט, את רוצה לקרוא לנו את זה? לא, רק רציתי להרגיע שאתה עדיין לא משורר, כבר כתבו את זה. מה שאני כתבתי, למה ככה לקלקל לי את ה... להפוך אותי לאדם עוד יותר מוגבל? למה להפוך אותי לאדם עוד יותר מוגבל ממה שאני באמת כבר... הייתה לי איזו שמחה של הישג וככה, נו באמת. טוב, אני שמח שמצאת את הציטוט. שאלות מישהו, בבקשה? טוב, אז אם בהמשך אנחנו נשלח לרב שאלות, אבל... אין שאלות, מה זה? אמרתי דברים פשוטים, אני חושב, לא? שאלה אחר מחר, איך עושים את זה בשטח? אני... אמרתי, אני, כן, אז אני אגיד משהו על איך עושים את זה בשטח, שכחתי.
שאלו אותי פעם, הזמינו אותי פעם לאיזו קהילה צעירה כזאת גדולה באפרת, שחיפשה לבנות את עצמה וכל זה, באחת מהגבעות החדשות, ושאלו אותי, תגיד, איך בונים קהילה? אמרתי, באמת מילה אחת. באמת, אני מאמין בזה, באהבה. אם אוהבים, הישכם אוהבים. יש פתרונות הלכתיים. כשרוצים למצוא ילד שזה יעלה לתורה וכך או ככה, ימצאו את הפתרון. כשרוצים, כשלא רוצים, ימצאו את כל הבעיות שיש, גם ההלכתיות וגם. ואני חושב שיש בקהילה גם אנשים חמוצי פנים, וגם אנשים פחות שמחים, וגם אנשים שהם יותר מוקפים בחברים, אנשים שפחות מוקפים בחברים. ואני חושב שקהילה משלבת היא קהילה אוהבת. וכשיש אהבה בקהילה, יש קהילה. בעיניי זה הדבק היחיד שאני מכיר לקהילה, לא שיעורי תורה, תסלחו לי כאן על דברי הכפירה שאני מעיז להשמיע בפניכם, ולא פסיקת על שדברים חשובים, אני עושה אותם כבר די הרבה שנים, אבל בסוף, החום האישי, חום הבן האישי, וזה, חברים, כשאנחנו נשלב, תאמינו לי, אהבה תגדל, רווח נקי. בקיצור, הסכנה שלי, שילוב זה אגואיזם צרוף. הרבנית טובה גנזל, בבקשה, שאלה. בלי רבנית. הרב רפי, תודה על מה שהדברים שאמרת. באמת ככה, מחזירים לכולנו את המרכז, כמו שלוחצים מרכוז בווייז, אז אני מרגישה שזה מה שהיה, היה פה איזה מרכוז של הנושא. אבל אני בכל זאת רוצה להקשות אליך. אני רוצה לומר שלמרות שהשיחה שלך היא, לא חושבת שיש מישהו אחד שיחלוק עליה, באמת, או שזה לא נגע בו, היא מאוד יפה בתיאוריה, והפרקטיקה לא נגעת בה. ואני אתן 3-4 דוגמאות ממש ב-30 שניות כל אחת, כדי שאני אהיה יותר ברורה. קהילה שהחליטה שהיא מערכת אנשים לארוחות ליל שבת, שאין להם מקום, ומצאה את עצמה באופן עקבי עם משפחות שמערכות, אני אהיה מאוד בוטה, עם אנשים בין תימהונים לבין מוזרים, שמגיעים בקביעות, משתלטים על האוכל והארוחה בצורה שהקהילה מתקשה להחזיק את זה לאורך יותר מכמה חודשים, כי אין מי שרוצה לארח. קהילה שרוצה לשלב אישה בכיסא גלגלים, ובסוף מספר האנשים שהבית שלהם נגיש, אני מרשה לעצמי להגיד את זה כי יש לנו רמפה, הופך להיות כזה שעם כל הרצון הטוב של כולם והפתרונות היצירתיים, הוא על יד, כף יד אחת, במקרה הטוב. ואז כשמגיעים לבית כנסת, המקומות המונגשים הופכים להיות ויכוח בין העגלות לבין כיסאות הגלגלים, כשלאף אחד לא נעים. קהילה שבה אנשים רוצים להתפלל מהר, והסבלנות שלהם לדרשת הרב פקעה מזמן, ועכשיו עולה מישהו שעד שהוא יקריא את העלייה שהוא למד במשך חודשים, המשמעות יהיה שבשבת הבאה כמה חברים יבחרו בית כנסת אחר, כי עם כל הרצון הטוב, יש להם גם בית לתפעל, וילדים שהם השאירו בבית, בטח אם זה אמהות, שמסתכלות על השעון. ועוד אני יכולה לתת לך באמת, לא מעט דוגמאות, אני לא רוצה פה להטריך את הציבור, שבהם האוטופיה היא מאוד יפה, אבל בסוף אנחנו נפגשים במפגש של, תקרא לזה אילוצים, תקרא לזה מציאות, תקרא לזה אתגרים, שבמבחן התוצאה אני מרגישה שהכישלון הוא של כולנו, אבל ואין לי פתרון בשבילו. טוב, וואו, תודה רבה. אתם רואים, זה באמת הייתה שאלה הרבנית טובה. טוב, אתה נגיד שיש בינינו משהו משותף, נכון? זה נכון. אבא מיוחד, אחות מיוחדת, דיברנו בזה פעם, אני הצעתי לך הצעה ולא חזרת אליי, אבל בסדר, אני מחכה לך בספקות, בסדר. אבל מוסר, אני לא אתן לך פה לפני כולם בערב ראש השנה, אבל זה לא מוסר, זה לא חשוב וכו'. אני רוצה רגע, קודם כל, ממש תודה על הדברים שלך. תודה על הדברים שלך, כיוון שאני נשמעתי מתקתק מדי, כנראה שהשתמשת ביותר מדי צבעי מאכל בדברים שלי, ותיארתי עולם אוטופי שבאמת לא קיים, חברים, הוא לא קיים. וכיוון שאני יודע שטובה יכלה לתת עוד עשרות דוגמאות, אני יכול לתת, חברים, זה החזן שמתחזן, בטוח שהוא זמר האופרה הכי טוב שיש בעולם, ולפעמים אגב יש לו קול מדהים, רק זה לא בדיוק הסגנון הישראלי, הצברי המצוי והרצוי, מכירים או רק אני? זה פתאום הילד שקורא בבר מצווה עם בערך 30 שגיאות בכל פסוק אפשרי,
והרב אומר אחר כך, אני מכיר את הרב הזה באופן אישי, איזה קריאה נפלאה, באמת מדהים, ואז היקס בקהילה באים אליו, אומרים, איך אתה מוציא דבר כזה מפיך? ואנשים שמסתכלים עליהם בעין עקומה, ואנשים שמדברים בתפילה, ואין סבלנות אליהם, ואני אוסיף, שיקום מי שלא פגש את התופעה של מי ש... מכירים את הדבר הזה? יש לכם אותו? רגע, הוא היה לי בכיס, רק שנייה, נעלם לי. הנה, הדבר הזה, מכירים? מכירים את הדבר הזה? מצוות היום. מכירים? מכירים את האנשים שבאים לתפילה ככה? מכירים? ולאט לאט זה יורד למטה, וכולם משתגעים? וואו, בסדר? אז רבני טוב, אני נדמה לי שהוספתי עוד כהנה וכהנה, ואני יכול להמשיך ולהוסיף. ונכון, מדובר לא בעולם אוטופי, אלא מדובר באתגר, שהוא אתגר של החיים שלנו. תרשו לי, אני גם אהיה מאוד אמיתי. אני לפעמים צריך לעשות שלום בית בתוך בתים, כשילד לא הולך בדרך של ההורים. חבר'ה, זה לא רק בקהילה. בואו לא נתבלבן. היכולת להכיל ולשלב לא מתחילה רק את מההוא הזר שאין לי שום התימוני. לפעמים התימוני הוא אצלי בבית. ולכן, לא משום מה, אם כנראה נשמע מדבריי, שמדובר על דבר הכי פשוט, הכי קל, הכי מתבקש, כל כך תודה לך טובה, כי באמת הוא האתגר של החיים שלנו. לאהוב אנשים, להאיר פנים, גם לחלש, גם לזה שהוא פחות פופולרי, גם לזה שהוא פחות, לא יודע מה, לא התקלח כבר יומיים, גם לזה שהוא פחות מתלבש, גם לזה שהוא פחות נחמד. זו משימה מאוד מאתגרת. אבל מובטחנו בדבר אחד, שמי שיעשה את זה, נמצא את עצמו עם הרבה יותר כוחות לשלב את הזקוקים לשילוב בתוך משפחתו. ואינני מדבר על בעלי מוגבלויות בתוך המשפחה. אין משפחה שלא מתמודדת בנקודת זמן כזו או אחרת, עם צורך להכיל, לשלב, לפייס, לקרב, זה יכול להיות סכסוך בין אחים, זה יכול להיות מתחים עם מורים, זה חברים בני אדם. ולכן, אני באמת לא מדבר על אוטופיה, אני מדבר על אתגר, ויכול להיות שיהיו אנשים שהקהילה לא תזמין. נכון. זה יעצור. אבל אנחנו צריכים להבין שפה מדובר על תהליך. ותודה רבה על האפשרות, בזכות השאלה שלך, לומר, לא לצייר פה איזה מצב אידיאלי, אלא לצייר באמת, הם מסעת נפש. ולכן אמרתי, אהבה. הישכם אוהבים. אם אנשים אוהבים את הבריאות, ולא כולם אוהבים את הבריאות, ולא כולם סובלניים כלפי כל מיני טיפוסים בקהילה, אבל אם אתה הרב, אם אתה מנהיג הקהילה, אם אתה נאמן הנגישות, אם אתה עושה קואליציה של אנשים שמחבקים ואוהבים, חברים, כולם, משהו יקרה, משהו טוב יקרה בבית הכנסת. משהו טוב יקרה בקהילה. האם הדברים ייפתרו? ממש לא. האם אנחנו נהיה בדרך הנכונה? ממש כן. עניתי קצת, הרבנית טובה. תודה רבה. טוב. תודה רבה, אני חושב שיש פה ככה הרבה חומרת למחשבה, אז גם אם יש לנו הקלטה, אני אשלח הקלטה אחר כך למי שרוצה לחשוב על הדברים עוד. תודה רבה לרב רפי על הדברים, ואנחנו... וסליחה שאני לא נשאר, נורא רציתי להישאר, אבל... יש לי כרגע הזכרה לדודי האהוב שמואל, הרב שמואל, אז אני נאלץ לפרוש מכם ולעבור לזום הבא, אבל אני אשמח מאוד לשמוע את ההקלטה. תודה רבה רבה, רפי פוירשטיין, ואנחנו גם נמשיך לדובר הבא שלנו, אם אתה יכול להישאר כמה דקות, זה נראה לי תהנה. הרב, אנחנו מזמינים את אביחי שלי, זוכה פרס חידון לתנך העולמי, בוגר 8200, יש פה ככה רשימה ארוכה של הישגים, עוסק כיום בתחום הפיננסים וההשקעות, לשתף אותנו על המשמעות של שילוב בבית כנסת ובקהילה. אביחי? ערב טוב. רגע, נשים אותך בספוטלייט. כן. שומעים אותי עכשיו, ערב טוב. סגן, כן. אוקיי, ורואים אותי בסדר? כן. טוב, אז ערב מצוין לכולם. לכבוד ולעונג לי להשתתף ב... בדיון החשוב הזה, ומעניין היה לשמוע את כל אלו שדיברו לפניי. כמו שאמרה
האישה היקרה שדיברה קודם, אם אני לא טועה, הרבנית טובה, בואו ננסה באמת עכשיו לעבור מתיאוריה לפרקטיקה, בעצם זה שאני אספר לכם את ה... קודם כל את הסיפור שלי בקצרה, ומשם אני אתן כמה דוגמאות מהעולם שלי, בהיבט של נגישות, בהיבט של תחושת השילוב שלי בבית הכנסת, בתור אחד שהוא כמובן שומר מצוות ונוהג לפקוד את בית הכנסת. אז קודם כל עליי בקצרה, לי קוראים אביחי שלי, אני בן 38, תושב נתיבות, וכמו שאתם רואים אותי עכשיו ושומעים אותי עכשיו, אני לא נולדתי כך. לא נולדתי עיוור, גם לא כבד שמיעה, למעשה נולדתי מה שנקרא ילד שגרתי, סטנדרטי, ככה אני מכנה את זה. ועד גיל שנתיים הכל היה תקין, הכל התפתח בצורה רגילה למדי, ואז בגיל שנתיים משום מה הדברים התחילו לסטות קצת מהמסלול. משום מה בגיל שנתיים המצב הבריאותי שלי הולך ומתדרדר, הולך ומחמיר מיום ליום, עד לכדי סכנת חיים של ממש. בסופו של דבר לא הייתה שום דרך אחרת, והחליטו הרופאים שחייבים להזריק לי איזושהי אנטיביוטיקה מסוימת, שמצד אחד אמנם תעצור את ההידרדרות הבריאותית ותעזור לי לחזור לעצמי בעזרת השם, אבל מן העבר השני חשש מאוד כבד לתת לי את התרופה הזו. למה? כי השמיעה שלי תיפגע ותלך לאיבוד. אני בעצם אתחרש. טוב, מה לעשות, החיים זה הדבר הראשון במעלה, ביהדות לפחות, וההורים שלי אומרים לרופאים, מעדיפים ילד חי, גם אם הוא לא ישמע. וכך היה, קיבלתי את התרופה, אכן החיים שלי ניצלו, אבל התחרשתי, וכתוצאה מכך בעצם לא שמעתי, ובאופן טבעי גם לא דיברתי, עד סמוך לגיל 4. בגיל 4 באים הרופאים וממליצים להורים שלי ללמד אותי את שפת הסימנים, תנועות ידיים, כמו שנוהגים לתקשר בין האילמים והחרשים, וההורים שלי אמרו שזה לא בהכרח חייב להיות כך. סביר מאוד להניח שאני פשוט מאוד לא מדבר, כי אני לא שומע. ובאמת כך היה, הדברים מתגלגלו, עשו לי בדיקת שמיעה, הרכיבו לי מכשירי שמיעה, וככה בעצם בסביבות גיל 4, ברוך השם, חזרתי לעולם השומעים. מי שבעיקר בזכותה למדתי לדבר, זאת הייתה אמא שלי. אמא שלי עבדה איתי על זה הכי הרבה, יותר מכולם, בין אם זה לטייל איתי ברחוב וללמד אותי מילים חדשות, בין אם זה לספר לי סיפורים ולהעשיר לי את השפה, ובאמת הרבה מאוד ובעיקר בזכות אמא היקרה שלי, בגיל 4.5, תוך חצי שנה. ידעתי כבר לדבר בצורה יחסית יפה, והתחילו לשלב אותי בבין ילדים רגיל, כמו כולם, עד לכיתה א'. עכשיו, לפני שאני אספר לכם בקטרה על הבלגן שהיה כרוך בעלייה שלי לכיתה א', כמובן שצריך להתייחס בקטרה קודם כל לגבי מה שקרה לי בעיניים. אז אני חוזר שוב פעם לגיל 4, קצת אחרי שחזרתי לשמוע, אולי איזה חודש לאחר מכן, הלכתי לשחק בפארק שעשועים מאחורי הבית שלנו, ונפלתי מאחד המתקנים שם במגרש לאדמה, על הרצפה היו הרבה מאוד שברי זכוכיות על בקבוקים שנופצו שם, ולצערי הרב נכנסה לי זכוכית לתוך עין שמאל, פגעה לי בקרנית, וזו למעשה הייתה הפעם הראשונה שבה נפגעתי בעיניים. עכשיו, מי מכם פה ששומע את הסיפור שלי בפעם הראשונה, כי אני הסתכלתי על המשתתפים וחלק מהם אני יודע בוודאות שהם שמעו את ההרצאה הזו לפחות כמה פעמים, אבל מאלה ששומעים את הסיפור הזה בפעם הראשונה, אתם בטח תדהמו לשמוע שאני עם הכישרון שלי להזיק לעצמי, הצלחתי להיפגע בעיניים, לא אחת ולא שתיים, אלא לא פחות ולא יותר, תאמינו או לא, 7 פעמים. 7 פעמים שאני נפגע שוב ושוב ושוב, רק בעיניים ודווקא בעיניים כל פעם מחדש,
עד בעצם לאובדן ראייה מוחלט, וככה אני הופך להיות מה שאני מכונה כיום, עיוור וכבד שמיע. טוב, בהמשך ברור לכם באופן טבעי שהיו קשיים מאוד גדולים, בין אם זה לשלב אותי בכיתה רגילה, ועד התעסמה והפיקוח לעיוור התנגדו שאני אלמד בבית ספר רגיל, ההורים שלי מנגד עמדו והתהקשו על כך, ובסופו של דבר הם גם קיבלו את מה שהם רצו. אני מאז ומעולם שולבתי רק במסגרות רגילות. אני יכול לספר שבאותן שנים שהייתי תלמיד ביסודי, לצערי הרב סבלתי מבעיה חברתית לא פשוטה בכלל. אני הרי מדבר איתכם על תחילת שנות ה-90. הנושא הזה של נגישות, הנושא הזה של קבלת השונים והיחס לאחר, וכל הדברים האלה שכל כך מוכרים והפכו להיות נפוצים היום, לא היו באותה תקופה. ולכן, אם הילדים רואים את ההורים שלהם הולכים ומפגינים מול מנהל בית הספר, לא רוצה שיהיה ילד עיוור עם הבן שלי בכיתה, תוציאו את העיוור הזה, תשלחו אותו למסגרת שמתאימה לו, אז הילד לומד, והילד מכיל, והילד גודל לחשוב את המחשבות האלה, וזה בעצם שורש הבעיה. אז בעצם כתוצאה מזה אני סבלתי מבעיה חברתית מאוד מאוד לא פשוטה, ובינתיים סיימתי את הלימודים ביסודי, עברתי ללמוד בישיבה תיכונית, ושם הכל השתנה לטובה, בראש ובראשונה, היה שם שיפור מאוד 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 גדול ומשמעותי בהיבט החברתי. מאפס חברים שהיו לי עד כה, לפתע מצאתי את ממוקף ב-40-50 תלמידים, נהדרים, עוזרים לך, מלווים אותך בחדר האוכל, בהפסקות, בטיולים, בפנימייה, מי כמוהם קיים את מצוות ואהבת לרעך כמוך, באופן המשובח ביותר שאפשר להעלות בדעתם. וכתוצאה מזה אני הפכתי לאט לאט להיות ילד אחר, ילד עם ביטחון עצמי, עם מוטיבציה, ילד שטוב לו, מאושר, הוא רוצה בשורה התחתונה סוף סוף לקום, לצאת לדרך ולהגשים לעצמו את שלושת החלומות הגדולים של החיים שלו. את שלושת החלומות האלה הזכירו בהתחלה, לפני שהתחלתי לדבר, אז אני אספר עליהם בקצרה ואז נעבור קצת לנושא של הנגישות. אז החלום הראשון זה בעצם היה לזכות בתחרות חידון התנ"ך העולמי לנוער. אני בעצם התחלתי להשתתף בתחרות היפה הזו כשהייתי בכיתה ט', הייתי ילד בן 15, ומאז ניסיתי במשך 4 שנים תמימות לנסות ולהגיע לתחרות העולמית. אני מנסה שנה ראשונה, נכשל. מנסה שנייה, נכשל. מנסה שלישית, שוב פעם נכשל. כאן אני מודה שרציתי להתייאש ולהרים ידיים, אבל אבא ואמא פשוט מאוד לא הניחו לי, ובזכותם בשנה הרביעית סוף סוף אני משיג את המטרה וזוכה בחידון העולמי. זה היה לפני 20 שנה, שנת תשס"ב, 2002, ככה מתגשם לחלום הראשון, אני בעצם מקבל המון חשק ומוטיבציה להמשיך למטרה הבאה, להתגייס לחיל המודיעין. זה בעצם היה החלום השני. ברור לכם שלא בקלות גייסו אותי לצה"ל, בטח לא לחיל המודיעין, אבל אם מנסים ומנסים ולא מרפים, בסוף משיגים הכל. אז בעצם בסופו של דבר גויסתי ליחידת המודיעין 8200, כמו ששמעתם גם כן בפתיחת הדברים. אני שירתתי 3 שנים בחיל המודיעין, עסקתי רוב הזמן באיסוף ומחקר מודיעין, וככה בסיכומו של יום מתגשם לו החלום השני. והחלום השלישי והאחרון הוא בעצם מה שאני עוסק בו כבר 13 שנה, מעבר לעיסוק שלי במתן הרצאות, שאני עושה את זה כבר 20 שנה מאז שזכיתי בחידון תנ"ך, וברוך השם בהקשר של ההרצאות ההצלחה מאירה לי פנים, אז מעבר לכך אני בעצם עושה כבר 13 שנה בפיננסים, כספים והשקעות למיניהן. למדתי תואר ראשון במנהל עסקים, תואר שני במשפטים, עברתי את בחינות ההסמכה של רשות ניירות ערך ומשרד האוצר על מנת לקבל רישיון של מנהל השקעות מוסמך, והתחלתי לעסוק בתחום אי שם בינואר 2009.
מה שאמרתי לפני 13 שנה, ובעצם 8 שנים עסקתי בתחום של ניהול השקעות בבית ההשקעות פסגות. היום אני עוסק במתן ייעוץ פיננסי בחברה לראיית חשבון וייעוץ פיננסי שנקראת דלויט, וככה במצטבר, כמו שאמרתי, 13 שנה שאני זוכה להגשים גם את החלום השלישי ולעסוק בתחום של פיננסים והשקעות. מעבר לכך, אני אדם נשוי, יש לי שני ילדים, אני חושב שאפילו זיהיתם ברקע את שחר החמוץ המסתובב כאן והחליט שהוא לא רוצה ללכת לישון כי הוא רוצה לשמוע את ההרצאה גם. אז בעצם יש לי שני ילדים, אחד בן 3.5 והקטנה בת חצי שנה. ותראו, אם אני לוקח את כל הסיפור הזה, אז ככה בין השורות, ברור לכם שהנגישות מלווה אותי ברמת היום יום שלי, וכאדם שומר מצוות, על אחת כמה וכמה, גם במהלך הביקורים שלי והשהות שלי בבתי כנסיות, ובכלל בחיים. אני אספר לכם קודם כל סיפור, הוא קצת משעשע. קצת משעשע, והוא פחות נוגע בנגישות במובן הטכני של הדברים, אבל הוא בעצם חושף איזשהו צד מעניין בנושא של עיוורון. אני חוזר איתכם לתקופה שחגגתי בר מצווה, ואבא שלי מאוד מאוד רצה לעשות לי שבת חתן, כדת וכדין, ושאני אעלה לתורה. עכשיו המשנה במסכת תענית, פרק ב', משנה ו', יש שם מחלוקת מעניינת, האם בן אדם עיוור יכול לעלות לתורה. עכשיו, תנא קמא אומר שאדם עיוור יכול לעלות לתורה ולא לקרוא, מתי אבל, אם הוא היה בן אדם רואה, ובעצם זוכר איך אותיות נראות וכו', במצב כזה, הוא יכול לעלות לתורה. לא לקרוא, אבל לעלות לתורה. מנגד, רבי יהודה אומר שלא, הוא לא יכול לעלות לתורה ולא לקרוא. אז בעצם מחלוקת מאוד מעניינת. היום רוב הפוסקים אומרים שבן אדם עיוור, אכן כמו תנא קמא, יכול לעלות לתורה ולא לקרוא. עכשיו, יש איזשהו קומץ יחסית קטן, ספציפית בעדה הטוניסאית, שממנה אני מגיע, אבא ואמא שלי עלו ארצה מטוניס, וספציפית בעדה הזאת יש איזושהי קהילה מסוימת שהולכת אחרי הפוסק הרב חלפון הכהן. הרב חלפון הכהן פסק שאדם עיוור לא יכול לעלות לתורה ולא לקרוא בתורה. גם אם הוא ראה את האותיות, גם אם הוא לא ראה, לא יכול. אז בעצם זה הקומת הקטן, הרוב המוחלט אומר שעיוור יכול לעלות. עכשיו בשבת חתן שלי שאני חוזר אליה, אני התפללתי בבית הכנסת טוניסאי, דווקא, מאלה שהולכים אחרי הפוסק הרב חלפון הכהן. ואבא שלי היה לו מאוד מאוד קשה עם זה, הוא רצה מאוד שאני אעלה לתורה לפחות, אם לא לקרוא אז לפחות לעלות, ואתם יודעים, זה קצת מצחיק שאני אומר את זה, אבל הוא אמר, אוקיי, אז אם שם אי אפשר, אז אני אלך שאני אעשה שבת חתן בבית הכנסת של המרוקאים, יעלו אותו, וזה בעצם מה שהוא רצה לעשות. בסופו של דבר אני זוכר שהרב שלנו בבית הכנסת אמר שבמקרה הזה הוא מעדיף ללכת אחרי הרוב, הרוב המוחלט, ולכן באמת העלו אותי לתורה, ומאז אני עולה לתורה ומברך את הברכות והכל, ובזאת העניין נפטר. אז זה אמנם לא נגישות במובן הטהור והישיר של הדברים, אבל סתם ככה התתה לעולם הזה של התנגשות בין דת, בין הלכה לבין המוגבלויות. איפה אני כן הרגשתי בבית הכנסת קשיים בנושא של נגישות? דווקא בבית השני של החרשות. אני יכול לספר לכם, לפני כמה שנים הייתי מתפלל באיזשהו בית הכנסת, שהוא בעצם היה כמו מקלט, כמו אולם ספורט כזה. עכשיו אתם מכירים את המבנים האלה שכשאתה נמצא בהם אז יש הד כזה כשמדברים וזה ממש מרגיז לשמוע את זה, אני רוצה שאפילו אנשים שומעים היטב, קשה להם לדבר בתורה הזאת עם ההד הזה ששומעים
כל פעם שמישהו מדבר, ועל אחת כמה וכמה שהוא טועף, ועל אחת כמה וכמה בן אדם שהוא כבד שמיעה כמוני, אני ממש טובל מזה, ואני לא מצליח להבין מילה אחת, בגלל ההד הזה, ובגלל שאין אקוסטיקה נורמלית באולם. עכשיו, כתוצאה מזה, קראו לי שני דברים. אחד, אני ממוצא ספרדי, כבר הבנתם את זה, תוניסאי, ואצלנו בבית הכנסת מאוד מאוד נפות, הנושא של מכירת מצוות. ואני שבת אחת רציתי לקנות איזושהי עלייה מסוימת, כי הייתה ברכה בפרשה הזאת, בעלייה הזאת, וכל פעם מישהו אמר מחיר, העליתי לו, מישהו העלה לי, העליתי לו בחזרה, הגענו ל-50 שקלים עלייה. עכשיו אני חשבתי שלקחתי, חשבתי שבעצם אמרו יהי מבורך, אני עולה וזהו. בגלל האקוסטיקה כזאת גרועה שהייתה שם באולם, לא שמעתי שמישהו אחר העלה לי את המחיר והוא לקח את זה. עכשיו תבינו, זה מגיע הזמן שלי שחשבתי אני צריך לעלות, אומרים לי לא, מישהו לקח לך את זה במחיר יותר גבוה, אתה כנראה לא שמעת את זה, וזאת הייתה תחושה כזאת של השפלה, של חוסר אונים. למה שאני יפסיד משהו שכל כך רציתי? בגלל שהאקוסטיקה פה כזאת גרועה ואני לא שומע כלום. מעבר לזה, קצת לפני כן היה ליל תיקון שבועות, ואני בא לתיקון שבועות, ואני קורא את התיקון כמו כולם, ואני מנסה להקשיב לדרשות שהרבנים והחכמים שבאו לשם אמרו בין לבין, ואני לא מצליח להבין מילה. לילה שלם שאתה סובל ואתה לא מבין כלום בגלל האקוסטיקה הגרועה הזאת. ואז אחרי זה הלכתי לגבי של בית הכנסת, אמרתי לו תקשיב, זה לא פייר. זה לא פייר, אני אחד כמוכם, אני רוצה להתפלל פה, אני רוצה לשמוע מה אומרים, אני רוצה להשתלב בפעילות, ובגלל שאין פה אקוסטיקה נורמלית, אני לא שומע שום דבר, עזוב את זה שאני יושב בסוף בית הכנסת, ובכלל אני לא שומע כלום. אז מפה לשם אמרו לי, תשמע, תוך שנה אנחנו עוברים למבנה חדש, אנחנו מבטיחים לך שנשים דגש על הנושא הזה של תקרה אקוסטית נורמלית, אבל עכשיו אנחנו לא יכולים לעשות את ההשקעה הזאת, חבל לנו בשביל שנה אחת ללכת ולהשקיע כמה אלפי שקלים לפחות בתקרה אקוסטית. אז בינתיים בוא אתה תשב בשורות הראשונות, אפילו שורה ראשונה אם אתה רוצה, כדי שתוכל לשמוע יותר טוב מקרוב, נפתח את החלונות כדי שההד הזה יצא החוטה, ובזאת פתרנו את העניין באופן זמני, ובהמשך כמובן גם בנו את בית הכנסת החדש, שברוך השם שם האקוסטיקה הסתדרה, והכל בא על מקומו בשלום. אז אני רוצה להגיד לסיום ולסיכום שהנושא הזה של הנגישות, לאו דווקא קבלה מבחינה טכנית והנגשה, אלא בנושא של קבלה בלב, הרצון לעזור, לא תמיד יש את הכסף לבית הכנסת לעשות את ההנגשות המתאימות, לא תמיד יש את היכולת להנגיש ב-100%, אבל אני גם לא דורש את ה-100%, אני מסתפק ב-50%, ב-60%, אבל שיהיה רצון טוב, שלא תהיה התעלמות, שכשבן אדם עם מוגבלות כזו או אחרת, בן אדם עם צורך כזה או אחר, בא ומעלה איזושהי קושי שמאוד מפריע לו, אז לנסות להיות יתירתיים ולראות איך פותרים לו את הבעיה, זה לא תמיד עניין של כסף, לפעמים זה רק עניין של רצון טוב ויצירתיות. אז עד כאן פחות או יותר הדברים שלי, החוויות שלי בהקשר הזה, חזקו ואימצו ושתהיה לנו שנה טובה ומבורכת, שנה שבה נקבל את כולם וכולם יוכלו להתפלל ולשטוח את ליבם לפני הקדוש ברוך הוא. תודה רבה. אמן ואמן, אביחי, תודה רבה, האמת שזה ערב שני שאנחנו עושים ביחד בזום, אנחנו רוצים לפגש בפנים לפנים, אבל דברים מרגשים ממש ופותחים את הלב, הרבה חשבון נפש הדברים. אם מישהו רוצה לשאול שאלה, אז אפשר, אז שאלה אחת קצרה. בוודאי. נפתח איזו הודעה, או אם מישהו רוצה לשאול, או להתפרץ, אתם יכולים לפתוח לבד את המיקרופון. אם לא, אנחנו, אני רציתי רק לשאול שאלה אחת, קצרה. בסוף, בית הכנסת, הקהילה, אתה מרגיש שהיא חלק מיטיב, או שזה משהו שאתה נמצא שם באיזה אתגר ובקרב ככה תמידי, כאילו בהתמודדות בתוך קהילה? אני בסך הכל מרגיש טוב
עם ההליכה לבית הכנסת. חוץ מהבעיה הזאת שסיפרתי לכם על הנושא של האקוסטיקה שסבלתי ממנה הרבה זמן, מעבר לזה לא נתקלתי ביותר מדי אפליות או ניכורים כאלו ואחרים, אז בסך הכל לגמרי מרגיש בסדר עם ללכת לבית הכנסת ולהתפלל כמו כולם ולקנות מצוות כמו כולם ולהשתלב בפעילות הקהילתית כמו כולם, לגמרי. יופי, טוב, תודה רבה רבה על הדברים, ממש... אני רק רוצה לשאול עוד שאלה, אביחי, היי, זאת בתיה, מה שלומך? אתה מכיר אנשים שלא מרגישים טוב כמוך בקהילות? אנשים עם התמודדות כלשהי שמרגישים פחות נוח? אני יודע להגיד שרוב האנשים ששמעתי שהיו להם בעיות בבתי כנסת, ולא מזמן אני נקלעתי לוויכוח מאוד מאוד קשה בין בחורה נכה על כיסא גלגלים לבין ועד בית הכנסת, בגלל שהמקום שהיה מיועד למעלית בבית הכנסת הפכו אותו למטבחון, כי הם לא רצו לוותר על המטבחון, אז הם לכאורה השמיטו את המעלית ואחר כך עשו עם זה ראש קטן. אז בהקשר הזה אני פניתי לעירייה, במקרה רק אז נגישות שלנו בעירייה הוא חבר מאוד מאוד טוב שלי, אז אמרתי לו שזה לא ייתכן ויש פה משהו שהוא לא צודק והוא עוול כלפי הבחורה. בסופו של דבר העניין סודר והוקמה גם מעלית על חשבון המטבחון הזה. אז אני יודע להגיד שרוב האנשים ששמעתי שהם מרגישים מופלים לרעה ושקשה להם בבית הכנסת, זה אלה שמשתמשים בכיסאות גלגלים ולא מנגישים להם את העלייה להעברת אנשים, או את המעלית שבת ביום שבת, או את היכולת לעבור עם הכיסא גלגלים בין הספסלים כי המעברים צרים מדי. אני חושב שממה שאני התרשמתי לאורך השנים, שהם הציבור שהכי סובל מחוסר הנגשה בבית הכנסיות. אוקיי. אתה חושב שאני מצטערת שאני מקשה. חוץ מנכות חושית ונכות פיזית, בסוגים של נכויות אחרות, קשב וריכוז, פיגור שכלי, כל מיני דברים כאלה, הקהילות שאתה מכיר, החוויה שלך היא חוויה טובה בבית הכנסת או חוויה פחות טובה? כי הרי לך אין את הבעיות, בעיות קוגניטיביות כלשהן. אני יכול לספר לכם שכאן בנתיבות, אני נתקלתי בהמון המון המון מקרים של, שמקבלים באמת במאור פנים ובשמחה, גם אנשים עם פיגור שכלי, גם כאלה שפתאום צעקים באמצע התפילה ומתחילים להשתולל ומדברים איתם בצורה חברית והם דובבים אותם ומעלים אותם להגיד את הפסוקים של כשפותחים את ההיכל, אם לא חשם לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה, וכל זה באמת משלבים אותם באהבה גדולה ותוחקים איתם ומזמינים אותם לפעילויות בבית הכנסת, על אף ולמרות האוטיזם והבעיות הקוגנטיביות והנפשיות שהם סובלים מהם. אני נתקלתי במקומות אחרים, זה כן, אני נתקלתי במקומות אחרים שבן אדם עם פיגור שכלי בא לבית הכנסת ופשוט מאוד גרשו אותו, אמרו לו לך אתה מפריע לתפילה, לך מפה. ואני זוכר שזה מאוד מאוד כאב לי, כאילו ברמה כזאת שירדו לי דמעות מהעיניים תוך כדי שאני מתפלל ואני שומע את זה, אמרתי לעצמי איזה מין תפילה אתם מתפללים אם אתם לא מסוגלים להכיל את הבן אדם הזה, ואתם אומרים לו לך, זה בריאה של הקדוש ברוך הוא, אחד כמוכם, אז אם הוא בא להתפלל והוא רוצה לשטוח את הלב שלו לפני השם גם בדרך הקטת מוזרה שלו, אז ברור שאין לנו את הזכות לגרש אותו מהבית של הקדוש ברוך הוא. זה כן, אני נתקלתי במקרים האלה, לא בנתיבות, אבל ברוך השם. Okay. שאלה אחרונה, פעם שאלו אותך, נכנסת לבית כנסת ושאלו אותך מה אתה צריך? שאלו אותי אם אני צריך עזרה, לא במובן של, כאילו נימה עוינת או נימה כזאת של יאללה מה אתה עושה פה, הולך מכאן, אלא ברמה של אתה צריך עזרה, אתה רוצה שאני אעזור לך ללכת לספסל, אתה רוצה להצטרף אלינו לשיעור, אתה רוצה לשבת קרוב לרב, לשמוע אותו, במובן הזה, באמת במובן הטוב של הדברים. תודה רבה. באהבה. ממש תודה רבה רבה אביחי, ותודה רבה רבה ליטבתיה על השאלות.
פנה אליי פה, משתתף בזום, מר סטיב בלומברג, שרוצה בקצרה לשתף אותנו בכמה דקות קצרות על החוויה שלו כאדם עם כיסא גלגלים בבית כנסת. בבקשה, סטיב. תודה, שומעים אותי? כן. אני קודם כל, קצת רקע, אני נפגעתי בפיגוע לפני 20 שנה, שבו אשתי התחילה נרצחה, וגם מאז, גם הבת שלי ציפי, וגם אני בכיסא גלגלים, והחלטתי שאני לא מוותר על החיים, ואני נלחם על נגישות בכל מיני מישורים, ויש לי גם איזו הרצאה כזאת, שהאמת היא, לא כל כך דיברתי על בתי כנסת, אבל תוך כדי הדיון הזה, חשבתי על כל כך הרבה בעיות שהיו לי בבתי כנסת ונגישות. אני אתן לכם כמה מהן. קודם כל בבית כנסת שאני מתפלל פה, בגינות שלמה בקרני שומרון, וכמה שנים סירבתי לקבל עלייה שם, בגלל שהבימה הייתה בגובה מסוים, ובאמת בסוף הורידו את זה לגובה קרקע, שזה מאוד חשוב, עכשיו כל מי שבכנסת גלגלים יכול לקבל עלייה בלי בעיה, שזה מאוד מאוד חשוב. והנגישו כל הכניסות. ובעיה דומה, בעצם לפני שנתיים, אחרי שאמא שלי נפטרה, והייתי צריך להגיד קדיש, לכן התאמצתי כל השנה להגיע לכל התפילות, ולפעמים אני לא בבית, ויש אפליקציה שמראה בתי כנסת, אבל אתה לא יודע אם זה נגיש, והמון פעמים שאני מחפש איזה מין חבר איזשהו מקום, אני מסתובב מבית כנסת לבית כנסת, פשוט אי אפשר להיכנס לבתי כנסת, יש מדרגות, אי אפשר להיכנס. עכשיו, משהו מאוד מפתיע, זה דווקא בבתי חולים יש בעיות גם כן. אני זוכר שביליתי פעם איזה שבת בבלינסון, ואני נדהמתי לראות בלב שבת שיש איזה מישהו מאוד נחמד, נותן איזה דרשה, זה דווקא דרשה מעניינת, אבל 20 דקות, אמרתי, 20 דקות בבית חולים, ואני ראיתי שאנשים חולים מאוד מתעייפים מזה, ואפילו יוצאים באמצע התפילה, באמצע הדרשה, כאילו נראה לי לא שייך, למרות שהיה קשה לי, אז אנשים טובים שגם מכינים אוכל לכולם, אבל אני חושב שזה קצת מיותר כזה. ובכפר סבא, במאה שמה, לא קשור אפילו להשאיר מספיק מקום לכיסאות גלגלים שם, שזה ממש מוזר, אבל זה מציאות. אני גם נלחם, דיברתי בכנסת בנושא של הנגשת מערת המכפלה, שזה זה כבר 20 שנה אנחנו נלחמים על זה, כנראה עכשיו מה שהתחילו לעבוד על נגישות, זה חשוב. עוד סיפור מעניין, בבית כנסת הגדול, שאני נוהג בשבועות, אחרי שבועות, ללכת לירושלים, ואני אוהב לשמוע חזנות. אז הלכתי בשבועות בבוקר לבית כנסת הגדול, זו תפילה מאוד ארוכה, 4 שעות, והתברר שאין שם שירותים נגישים, אין שירותים נגישים, 4 שעות, בלי שירותים נגישים, זה ממש סיפור, כאילו ניגשתי לאלי יפה שבעצמו, יש לו נגישות, לא הבנתי את הקטע הזה, יכול להיות שעכשיו באמת סידור הזה, בשנה האחרונה, אני מאוד יכול להיות, אבל אני לפני 3 שנים לא היה, והופתרתי לראות באתר שלהם, שבית כנסת הגדול בירושלים, שזה בית כנסת שמזמין כל העולם, בית כנסת עולמי, שכל העולם צריכים להגיש מתאים להם, אבל תמיד הייתי רוצה להוסיף משפט שם, זה מתאים, כאילו מזמינים כל העולם, אבל חוץ מאנשים בעלי מוגבלות, שבאמת אני הגשתי ממש לא נוח שם. היה לי סיפור באילת באמת, שהתפללתי באיזה בית כנסת במלון, ורציתי להיות שליח ציבור שם, ונאמר לי שאני לא יכול שליח ציבור בגלל שאני יושב בכיסא גלגלים. זה פעם יחיד שזה קרה, בדרך כלל כן נותנים לי להיות שליח ציבור, למרות שאני בכיסא גלגלים ולא יכול לעמוד. והיה סיפור ממש שהגיז אותי דווקא באנגליה, אני נולדתי באנגליה, אני הולך לבקש שם, ואני מאוד עצמאי, אוהב לדחוף את עצמי, היה יום אחד שבת אחת שהיה גשם בבית עלייה, ממש התקשיתי לגלגל את הגלגלים, ואני מדבר באזור שיש עירוב, ופגשתי מאיזה יהודי שיעזור לדחוף אותי קצת, הוא אמר, לא, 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 אני לא סמך על העירוב פה, כאילו, לא מחזיק בעירוב, לכן אני לא יכול לעזור לך. ואלה, הייתי בהלם, ואחר כך באמת שאלתי את הרב של בית כנסת, אם באמת הוא התנהג נכון. הוא אמר, כן, כן, הוא צודק לגמרי. איך יכול להיות, כאילו, מה זה, כאילו, יש עירוב, כאילו, שרוב הרבנים כן מכירים, מה, כאילו, במצב שמישהו במצוקה לא יכולים לעזור? באמת, איבדתי באותו בוקר אמון ברבנות, למזלי, אחרי צהריים,
היה לפני יום ירושלים, והיה איזה ביקור מיוחד של הרבנות הצבאית, והרב רפי פרץ היה שם, שאלתי אותו שאלה לרב רפי פרץ, והוא אמר, כן, כן, בוודאי שהיה צריך לעזור לך במקרה הזה. אז זהו, כמה סיפורים, טוב, כמה חוויות בתי כנסת. טוב, תודה רבה, סטיב, ממש שיתוף של הדברים שאתה מספר לנו. אנחנו נעבור לגברת סיגל גרסטל, מנהלת תחום הדרכה בנציבות שוויון לזכויות לאנשים עם מוגבלויות במשרד המשפטים, שתשתף אותנו בקצרה במסמך הנחיות שגיבשנו יחד לפני כמה שנים לשילוב אנשים עם מוגבלויות בבית הכנסת ובקהילה. בבקשה. היי, אז ערב טוב. השאלה, בוא, אתה אמרת שאתה רוצה שאני אשתף קודם את הסרטון או שנוותר על זה? אפשר שתתחיל. להתחיל עם הסרטון או לדבר? כן, אפשר סרטון קצר, כן. אוקיי, אז אני אנסה רגע לשתף. בלב כל קהילה דתית ניצב בית הכנסת. חברי הקהילה מתכנסים בו לתפילות ולימוד ומגיעים אליו לאורך מעגל החיים. בריתות, בר או בת מצוות, קידושים והזכרות. וכמובן כדי להרגיש ביחד את אווירת השבת והחג. כמה טוב שיש בית כנסת. וכמה חבל שיש כאלה שבשבילם בית הכנסת הוא לא נגיש ולעיתים גם לא מכיל. רוצים דוגמה? לעלות לתורה עם כיסא גלגלים. זו יכולה להיות משימה בלתי אפשרית. להיות אדם חירש או כבד שמיעה ולהבין מה הרב אומר, זה לא פשוט בכלל. יש מתפללים שלא מפסיקים להעיר לילדים עם אוטיזם, שבסך הכל מתרגשים. ולהגיע עם כלב נחייה לתפילה, זה לקחת סיכון שאולי בסוף תישארו שניכם בחוץ. אז בואו נגלה לכם סוד. לא בית הכנסת מגביל אותם, וגם לא ההלכה. לעתים אנחנו אלה שמגבילים אותם. ואנחנו אלה שיכולים בכמה צעדים פשוטים לתת לכולם להרגיש שייכים. לדאוג שיהיה מעבר נגיש מהרחוב לאולם התפילה והבימה וגם לקומה השנייה. להזמין לארוחת שבת או חג גם מתמודד או מתמודדת נפש מהקהילה. לגלות רגישות לילדים על הרצף האוטיסטי ולהורים שלהם. ולהתייחס באופן מכבד לכל אדם עם שונות קוגניטיבית. ובעיקר, לוודא שבבית הכנסת שלנו כולם בעצם כולנו שווים ומרגישים שייכים. בשנה החדשה מוודאים שיש מקום לכולם. קהילה מכילה עם נגישות. כמה פשוט. ומה קורה בקהילה שלכם? טוב, אז ערב טוב לכם. וכמו שבועז אמר, שמי סיגל, ואני מנציבות שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, שזאת יחידה במשרד המשפטים. ואני שמחה מאוד להיות כאן הערב. הנציבות עוסקת בגדול בקידום זכויות של אנשים עם מוגבלות, זה התפקיד העיקרי שלה, ובעצם בועז ביקש ממני לדבר קצרות על הנושא של נגישות בבתי הכנסת. אז יש הרבה מאוד תקנות וסעיפים ותתי סעיפים שמתייחסים למרכיבים שונים של נגישות. אני בוודאי לא יהיה לנו את כל הזמן לעבור ולזכור את כל הסעיפים. אז חשבתי להתחיל דווקא במספר עקרונות, במספר כללים, במספר דברים בסיסיים שיוכלו לעזור לנו, להנחות אותנו בכל מה שקשור בהטמעה בהובלה של הנושא של נגישות בבתי כנסת או נגישות בקהילה. אז אני אתחיל קודם כל בנקודה הבסיסית שמבחינתנו אנחנו מדברים על זכות. זכותו של אדם עם מוגבלות לקחת חלק בפעילות שמתקיימת בבית הכנסת, ואני מתייחסת לכל פעילות. התפילה כמובן זה הדבר המרכזי, אבל בבית כנסת יש לנו פעילויות נוספות, הקידוש אחרי התפילה, שיעורים במנחה לערבית, הדף היומי בבוקר, או הרבה מאוד פעילויות אחרות. וכשאנחנו מדברים על נגישות, אז הרעיון הוא שהזכות של אדם הוא לקבל
את השירות, אני אומרת את זה במרכאות, כי זה סוג השירות שהמקום הזה נותן, את השירות באותה רמה ובאותה איכות, כמו כל חבר אחר בקהילה. ושוב, הדגש כאן על הזכות של הבן אדם, זכות שהיא זכות חוקית. זאת אומרת, אנחנו מדברים על חוק, על תקנות, על אכיפה שאפשרית כדי לממש, ונקיטת סנקציות שאפשריות כדי לממש את החוק הזה, וזה בניגוד לאמירות כמו לעשות טובה לבן אדם, לעשות איתו חסד, לבוא לקראתו, או כל מיני אמירות כאלה שהן לא מספיק חד משמעיות. הזכות היא הזכות של הבן אדם, והחובה היא החובה של חברה, במקרה הזה החובה של הקהילה, להנגיש את המקום, להסיר את החסמים, ושוב, דיברו כאן הרבה, אנחנו מדברים על חסמים, אז זה לא רק החסמים הפיזיים, שלכאורה ברורים וידועים לכולם, המדרגות, או התאורה שלא מספיקה, או דלת שלא נפתחת, אלא לא פחות חשוב להסיר את החסמים התודעתיים, כאילו את התפיסות עולם, את העמדות שאנשים מחזיקים בהם, שהם הרבה פעמים משפיעות או גורמות לכך שחלק מהאנשים עם המוגבלות לא תמיד מרגישים בנוח או לא תמיד יכולים לקחת חלק בפעילות של כל הקהילה. עכשיו אני אגיד כמה דברים שכבר קודמיי הזכירו ברמה זו או אחרת, קשבתי קשב רב גם לאבישי וגם לרב פורשטיין ולדברי הפתיחה שנאמרו, וחלק מהעקרונות או מהדברים כבר נאמרו, אבל אני חושבת שחשוב לחדד ולחזור עליהם, כי ברגע שהכללים או הדברים הבסיסיים ברורים, אז אפשר מהם להסיק על הפעילויות היומיומיות או על ההתאמות שצריכים לבצע, כי לזכור את כל הסיטואציות או את כל האתגרים שאנחנו יכולים לחשף בבית כנסת, אנחנו בטח לא נספיק בכמה דקות, אבל אם העקרונות עצמם ברורים וחדים, אז אפשר יהיה לחשוב על פתרונות יצירתיים בתוך הקהילה. אז כמו שהזכרנו כבר, אנחנו מדברים על נגישות של כל פעילות הקהילה. זאת אומרת, זה לא רק התפילה, אלא כל מה שמכילה הקהילה, והנגישות היא משמעותית, אבל היא לא המטרה. כאילו, המטרה זה היכולת להיות חלק מהקהילה, להשתלב. ושוב, היו כאן אנשים שלא אהבו את המילה הכלה, ולא אהבו את המילה השתלבות, אבל הרעיון כרעיון ברור, היכולת להיות חלק. העניין הוא שנגישות היא הרבה פעמים תנאי, היא תנאי בסיסי. ברגע שאין לך נגישות, אז עם כל הרצון הטוב, אתה לא יכול, אתה לא יכול להיות חלק. אתה לא יכול להגיע לבית כנסת, אתה לא יכול להשתתף בקידוש, אתה לא יכול לשמוע את הדרשה, אתה לא יכול להשתתף בשיעור. זאת אומרת, הנגישות, אומנם זה לא המטרה, אבל זה אמצעי שבלעדיו אנחנו לא מסוגלים להשתלב, לא מסוגלים לקחת חלק, ולכן האכיפה היא בעצם על הנגישות. אני לא יכולה לאכוף על ההשתלבות, אבל אני יכולה לאכוף על הנגישות עצמה. אז כבר נאמר כאן הרבה, אנחנו מדברים על מגוון של מוגבלויות, נכון שהרבה פעמים קופץ לנו בראש ישר נגישות לאנשים שמתניידים באמצעות כיסא גלגלים, אבל אנחנו יודעים שדווקא המוגבלויות, מה שאנחנו קוראים הפחות נראות, המוגבלויות הנפשיות, או הנוחה קוגניטיבית, או על הרצף האוטיסטי, הם גם מבחינה מספרית, אנחנו מדברים על קבוצה גדולה יותר, וגם האתגר שם הוא מורכב יותר, כי הדברים לא ידועים, לא ברורים, לא כל גבאי בבית כנסת, או חבר ועד, או הוא איש מקצוע בתחום שמכיר את כל ההתאמות הרלוונטיות. אז וגם ברמה, הרבה פעמים הרבה יותר קשה לנו להתעסק או לגעת או לעסוק במוגבלויות נפשיות או במוגבלות תקשורתיות כאלה אחרות. יותר קל ללכת על הדברים המוכרים והידועים של מוגבלות חושית בשמיעה או בראייה או מוגבלות פיזית. אבל תקנות הנגישות מתייחסות ומדברות על כל סוגי המוגבלויות, וגם צריך לזכור שכל מוגבלות, בכל מוגבלות יש לנו רצף של תפקודים, זאת אומרת, פתרון אחד הוא לא מתאים ולא רלוונטי לכל האנשים באותה מוגבלות, יש שונות, כאילו גם אנשים שיש להם מוגבלות בניידות לצורך העניין, אז אם אתה
מתנייד באמצעות הליכון, אז יכול להיות שמעקה בטיחות או מאחז יד, ככה זה נקרא בתקנות, מאחז יד יכול לפתור, יכול להיות התאמה מתאימה לאותו אדם, אבל אם האדם כבר מתנייד באמצעות כיסא גלגלים, אז ברור שמאחז יד זה לא הפתרון, וצריך לחשוב על רמפה או על מעלית או על מעלון. כנ"ל במוגבלויות אחרות, זאת אומרת, יכול להיות שאדם עם מוגבלות בשמיעה, לאדם מסוים מספיק שהוא יוכל לקרוא את השפתיים, וקריאת השפתיים זה התאמה רלוונטית עבורו, ועבור אדם אחר אולי להושיב אותו בשורה הראשונה, מתחת לחזן או מתחת לבימה, זה התאמה הרלוונטית, אבל יהיו כאלה שגם אם תושיב אותם בשורה הראשונה, זאת לא התאמה מספיקה. אז צריך לזכור שיש סל של התאמות, ואין התאמה אחת שהיא נכונה בטח לא לכל המוגבלויות, וגם לא לאותו אדם, זאת אומרת לאותו סוג של מוגבלות. ויכול להיות לנו שיש גם אנשים שלכאורה יש להם אותה מוגבלות בדיוק, ובכל זאת יש להם יכולות שונות או העדפות שונות, ולכן לא מתאימה להם אותה התאמה. ולכן הנושא הזה של התאמות הוא ככה קצת יותר מורכב וקצת יותר מאתגר. אז אנחנו מדברים גם מצד אחד על מוגבלויות שונות, וגם מצד שני על סל מאוד גדול של התאמות. וכבר הזכירו קודמה, יש התאמות שהן קצת יותר מוכרות, התאמות הפיזיות, החנייה הנגישה, כי הרי מגיעים לבית כנסת לא רק בשבת, אלא גם ביום חול, והדרך הנגישה והיכולת לפתוח דלת, שהיא לא כבדה מדי לאנשים שיש בעיות מוטוריות שהם יכולים להיכנס, ופתחים מספיק רחבים, ומעברים רחבים, ואולי רמפה לבימה או לארון הקודש. זאת אומרת שזה סוג אחד של התאמות, שאנחנו קצת יותר מכירים, אבל יש את כל ההתאמות, מה שאנחנו מכנים, השירותיות, שקשורות לאופן העברת המידע, להתנהלות, להתנהגות, לאופן ההתנהלות בשטח, ש... גם הן מחויבות על פי התקנות. לדוגמה, כאשר בוואטסאפ הקהילתי שולחים הודעה על זמני התפילה או מיקום המניינים השונים בבית הכנסת. עכשיו, יכול להיות שישתמשו בקובץ PDF שהוא לא נגיש. אז אם יש לנו אדם עם מוגבלות בריאה שמשתמש בקורא מסך, וקורא מסך קובץ PDF שהוא לא נגיש, אז הוא לא נגיש, אז הוא לא יכול לקרוא את המידע, לא באמצעות המייל וגם לא באפליקציות שיש לו בטלפון הנייד, אז בעצם הוא לא קיבל את המידע. זאת אומרת, כל המידע שהוא עבר, הוא לא נגיש עבורו, השארנו אותו בחוץ. או להבדיל, עולה הגבאי בסוף התפילה, שחלק גדול מהקהל כבר עורז את התלית ומתחילה הפטפטת, ומודיע הודעות שבחר השיעור, שיעור אנשים יזוז מהבית הזה לבית הזה, או השיעור יתקיים יאחר בשעה כי יש קידוש, או לא משנה, הודעות באשר הן, כאשר גם לאנשים לכאורה רגילים, נורמטיביים, קשה לשמוע, כי כבר כולם באמצע העדכונים השונים, אז קשה לשמוע ולהבין מה שהגבאי אמר, על אחת כמה וכמה, אנשים עם מוגבלות שמיעה. אבישי דיבר על הבעיות האקוסטיות, אבל גם אם אין בעיות אקוסטיות, מספיק שיש רעש של הקהל, והגבאי מודיע הודעות, ואתה לא שומע, ופספסת. אז אתה לא יודע שהדרשה זזה, או שזה יתקיים במקום אחר, ושוב פעם אתה בחוץ. אז כשאנחנו מדברים על, כשתקנות מדברות על הנגשות, אז הן מדברות הרבה מאוד על ערוצי מידע, על האופן שבו המידע עובר, ועל החשיבות להעביר את המידע במספר ערוצים. זאת אומרת, אתה שולח בוואטסאפ את ההודעה, אז תדאג גם לתלות על לוח המודעות בבית הכנסת את הלוחות זמנים, ואם יש לוח אלקטרוני, אז שיהיה לוח אלקטרוני. אבל, ואם הגבאי מדבר, אז שגם הגבאי יודע את זה. במספר החלופות, כי אנשים עם מוגבלות כזאת או אחרת, לפעמים ערוץ תקשורת מסוים, הוא לא נגיש עבורם. אז כשאנחנו מדברים על התאמות, אז יש התאמות הפיזיות, עוד מעט ככה נרחיב עליהן, אבל יש גם את ההתאמות שקשורות למידע, או התאמות שקשורות לשירות שאנחנו נותנים, ולא פחות חשוב, ונדמה לי שגם אחד מהדוברים הקודמים הזכיר את זה,
שמאוד חשוב, אם יש הנגשות כבר בבית כנסת, אז לפרסם אותם, לפרסם אותם במקום בולט וברור. בוודאי אם אנחנו מדברים, גם לאנשי הקהילה הקבועים זה חשוב, על אחת כמה וכמה, נגיד כמו בימים נוראים, שמגיעים אנשים שהם לא מכירים לעומק את, את בית הכנסת, והם לא יודעים איזה הנגשות, האם יש הנגשות ואיזה סוגים, ועבורם זה קריטי. זאת אומרת, אנשים שכל החיים שלהם מגיעים למקומות שלא יכולים להיכנס לשירותים, או שמגיעים עד פתח המקום ופתאום מוצאים את עצמם שהם לא יכולים להיכנס, הם, זה מאוד מהותי עבורם. אז אם לצורך העניין יש מעלית במבנה בית הכנסת, ומעלית לצורך העניין פועלת בתחילת התפילה ולקראת סוף התפילה, אוקיי, יש לה שעות מסוימות, או אם יש סידורים עם כתב גדול שמיועדים לאנשים עם לקות ראייה שלא צריכים עם זכוכית מגדלת לעבור ככה על הקריאה בתורה, אלא עם סידורים קצת יותר מאירי עיניים, ואם יש משהו מיוחד, איזה הנגשות אחרות יהודיות, אז לפרסם את זה, לידע, חלק גדול מבתי הכנסת יש אתרים, או יש דרכים אחרות שהם מפרסמים את עצמם, אז כמו שחשוב להגיד מי בעל התפילה המעולל שיעבור בימים נוראים, אז לא פחות חשוב גם לכתוב כמה מילים על הסדרי הנגישות, או למי אפשר לפנות כדי לקבל מידע על הסדרי הנגישות. זה, שוב, הנושא של פרסום הסדרי הנגישות, זה גם כן חובה על פי התקנות, כי עבור אנשים רבים זה משהו קריטי. זה יקבע עבורם אם הם יצאו לבית כנסת, אם הם יגיעו למבנה, או שהם כמו תמיד יוותרו, כי הם כבר סבעו מהתסכול הזה של להגיע למקום, ולא יכולים להשתתף בו. אז אנחנו דיברנו על מוגבלויות שונות, ודיברנו על התאמות שונות, וכן שני טיפים שיכולים אולי לעזור למובילי הנגישות, או למי שאחראי על הנושא, שכשאנחנו מסתכלים על נגישות, מומלץ להסתכל על הרצף, על רצף הפעילויות, לבדוק שאין לנו שום חוליה בשרשרת שהיא לכאורה לא נגישה, כי מספיק שיש איזושהי חוליה שהיא לא נגישה, כדי שהאדם שוב פעם יישאר עם הלשון בחוץ. זאת אומרת, אתה בודק האם החנייה נגישה, האם הדרך נגישה לתוך המבנה, האם הדלת נפתחת, האם הפתח מספיק רחב, האם המעברים מספיק רחבים, האם אפשר, זאת אומרת, ישנם הרבה מאוד פעילויות במהלך השירות שאתה מקבל בתוך בית כנסת, שצריך לבדוק. וצריך לעבור את כולם ולבדוק שאין לנו כשל באף אחת מהחוליות האלה, כי יכול להיות שאנחנו השקענו המון כסף בהנגשת השירותים, ויכול להיות שהשקענו המון כסף במעלית, אבל פספסנו את העובדה שיש לנו מדרגה של 5 סנטימטר, שעבור אנשים מן היישוב זה שום דבר, זה אפילו לא שמים לב, אבל עבור מישהו שמתנייד בכיסא גלגלים, זה יכול להיות קריטי, אתה יכול להיכנס או לא יכול להיכנס, ומספיק שפספסנו את החוליה הזאת ברצף, כדי שבעצם אנחנו כבר לא נגישים עבור חלק מהאנשים. כמו שאמרתי, יש הרבה מאוד התאמות, ואנחנו לא מצפים, או מאוד קשה שמישהו באמת יכיר את הכל, למרות שיש אנשי מקצוע, יש מורשי נגישות, שאפשר להתייעץ איתם, אבל הטיפ המשמעותי ביותר שאני יכולה לתת, זה לגשת לבן אדם, ובוודאי אם הוא חבר קהילה, ולשאול אותו מה ההנגשה המתאימה או הרלוונטית עבורו. שוב, לעשות את זה בדיסקרטיות, לעשות את זה במקום ובזמן המתאים, אבל לשאול את הבן אדם, האנשים יודעים הכי טוב מה נכון ומה מתאים עבורם. לדוגמה, אנשים עם, יש אנשים עם מוגבלות נפשית שאין להם שום בעיה לשבת באמצע בית הכנסת, בשורה אמצעית, ליד כל אדם שיושיבו אותם לידו. אבל יש אנשים עם מוגבלות נפשית שמבחינתם להיכנס למקום צפוף, או לשבת בין שני אנשים זרים, או לשבת באמצע בית כנסת, זה משהו שהם לא יכולים לסבול. זאת אומרת, ואם אתם הייתם מסוגלים לשאול את הבן אדם, והוא אמרו לכם, אני מעדיף מקום ישיבה בצד, בקצה, ליד הדלת, כדי שאם אני ארגיש חנוק, שאני אוכל לצאת בלי שכולם יסתכלו עליי, בלי שזה ימשוך תשומת לב, אז הנה, אז עשיתם התאמה יחסית פשוטה, שלא עולה הרבה כסף, אבל שאלתם את הבן אדם, קיבלתם תשובה, ואפשרתם לו
ואותו בן אדם יהיה מסוגל להגיע לחלק מהתפילה, או לכל התפילה, אבל הוא לא יישאר בבית, כי הוא יודע שהוא לא עומד באומס ובלחץ של של ההמון שקיים בבית כנסת, עם הרעש ועם השירים ועם כל מה שתפילה מכילה. או להבדיל לאנשים שיש להם מוגבלות בשמיעה, או האמת היא שכל אחת מהמוגבלויות, במקום שאתם תצטרכו לשבור את הראש מה נכון, הדרך, הטיפ הטוב ביותר והדרך הטובה ביותר, זה פשוט לשאול את האנשים עצמם, לשאול את האנשים עצמם מה מתאים להם, מה נכון עבורם, ולעשות את ההתאמה בצורה מכובדת. שוב, חלק מעקרונות חוק השוויון זה שאדם יוכל בצורה עצמאית, בצורה מכובדת, להיות חלק מהקהילה. זאת אומרת, אלה עקרונות שצריך לשמור עליהם, גם על המכובדות וגם על העצמאות של הבן אדם. אבל יש אנשים שנגיד אדם עם מוגבלות בריאה, שאין לו בעיה שכשהוא מגיע מישהו יוחז בידו ויוביל אותו למקום מסוים, ויש כאלה שזה מטריף אותם כשמישהו נוגע בהם, וזה פוגע בעצמאות שלהם, והם רוצים להגיע לכל מקום בצורה עצמאית, זה ממש לא מקובל עליהם שנוגעים בהם. אבל זה סוג הדברים שצריך לשאול את הבן אדם, מה רלוונטי עבורו ומה מתאים עבורו. בקיצור, לשאול את הבן אדם, ומעבר לכל ההתאמות שעוד מעט נדבר עליהן, שהן מפורטות מאוד בתקנות, וגם בדף שיש בחוברת שבזמנו, לפני שנה או שנתיים, כחלק מהקמפיין המשותף הוצאנו, מעבר לכללים שככה הזכרנו, ברגע שהקהילה, וגם נדמה לי שהרב פורשן דיבר על זה, ברגע שיש רגישות, וברגע שיש סובלנות ומוכנות להכיל גם התנהגויות פחות במרכאות נורמטיביות, אז גם אם בן אדם יש לו תנועות לא רצוניות, או משמיע קולות במהלך התפילה, הוא לא יכול לשבת בשקט וצריך כל הזמן לזוז, ולא כולם נועצים מבטים כל הזמן, אז זה מאפשר גם לבן אדם עצמו וגם לבני המשפחה שלו, שגם ככה הם לא מלקקים דבש מהתגובות של הקהל, של החברה, וכנראה גם של הקהילה במהלך כל השנה. אז אם ההתנהגות תהיה קצת יותר סובלנית, אפשר יהיה למצוא פתרון והתאמה לכל אדם, ולא משנה כרגע מה המוגבלות שלו, ואיפה הוא נמצא על הרצף, ו מה רמת התפקוד, עם רצון טוב, עם קצת רגישות, אפשר לתת מקום לכולם. וזה, אני בהחלט מתחברת לדברים שנאמרו קודם. אז עכשיו אני כן רוצה שוב, בועז, תרגיש חופשי לקטוע אותי, כי אמרת לי נשתף את המסך. אנחנו כן. באמת יצרנו את המסמך הזה שסיגל תעבור עליו עכשיו במהירות, אני עכשיו גם שולח אותו בבת בצ'אט לכולם, גם אשלח אותו במייל לכל מי שנרשם. זה מסמך שגיבש לפני שנתיים, והוא, בבקשה, סיגל, תעבור על זה. אז תראו, אני אומרת שוב, יהיה לכם, סליחה, יהיה לכם את המסמך הזה מול העיניים, ותוכלו ככה, שוב, זה לא בשפה משפטית, זה בשפת העם, ומדבר על העקרונות, אבל יש כ-15 מרכיבים מרכזיים, שכשאנחנו מדברים על נגישות, צריך ככה לשים לב אליהם. הזכרנו את הנושא של חניית נכים ואת הנושא של השילוט. דרך אגב, הנושא של השילוט זה אישו שחוזר עליו בכל הווריאציות, בכל המקומות. שילוט לשירותים נגישים, שילוט לדרך נגישה, שילוט ליציאה. כל השילוטים צריכים להיות נגישים. שילוט נגיש זה בכתב גדול, בכתב ברור, אותיות לא מסולסלות, אלא סן סריף מה שנקרא, עם ניגודיות בין הכתב לבין הרקע, בגובה סביר, לא גבוה מדי ולא נמוך מדי. הנושא של שילוט הוא משמעותי, ועבור שוב, עבור אנשים שמגיעים פעם ראשונה לבית כנסת, בוודאי שהוא חשוב. כל הנושא של דרך נגישה, כמו שאמרנו,
דרך הכניסה לבניין, המעבר בין מוקדי השירות העיקריים, מוקדי שירות בבית כנסת, זה יכול להיות כמובן אולם התפילה, זה יכול להיות עזרת הנשים, זה יכול להיות השירותים, זה יכול להיות בית המדרש, זה יכול להיות האולם שבו עורכים את הקידושים למיניהם, זאת אומרת, דרך נגישה צריכה להיות בין כל המוקדים, כדי שאדם יוכל להגיע לכל מקום. דרך זה לא רק, נגישה היא לא רק עבור אדם שמתנייד בכיסא גלגלים, אלא גם כשאנחנו מדברים על אנשים כבדי ראייה, אז בדרך נגישה צריך להיות סימון שאדם יכול לזהות, גם אדם עיוור, הוא יכול לזהות את הקו המוביל, הוא יכול לזהות אם הוא מגיע לפני מדרגות, יש פסי אזהרה לפני שמגיעים למדרגות, כל מדרגה גם כן צריכה להיות מסומנת, זאת אומרת, ישנם כללים איך אתה מנגיש דרך שתהיה נגישה, הדלתות, דיברנו עליהן, הדלתות צריכות להיות גם מספיק רחבות, ומצד שני לא כבדות מדי, כדי שגם אנשים שכבר יש להם בעיה מוטורית כלשהי, או שכבר אין כוח בידיים, שיוכלו להיכנס, שלא ייווצר מצב, כבר הגעת, כבר נכנסת, ואיך שאתה לא מצליח לפתוח את הדלת, דלת שרוכית, כמובן צריכה להיות גם כן מסומנת, צריכה להיות עליה מדבקות, זה מאוד חשוב, במיוחד עבור אנשים כבדי ראייה, כדי שלא ייווצר מצב שאתה מפספס שיש פה דלת, במיוחד עם הדלתות נקיות והשרוכית נקייה, ואתה נכנס בתוך הדלת, אז דלת צריכה שיהיה עליה דלת שרוכית, צריכה שסימונים עליה, כדי שיזהו וידעו להבחין בין דלת פתוחה לבין דלת סגורה. רמפות, רמפה לבמה, וגם לארון הקודש, יש הרבה בתי כנסת שמסתדרים גם בלי רמפה. דרך אגב, זה טוב הרבה פעמים, לא רק לאנשים שמתניידים בכיסא גלגלים, אלא אנחנו יכולים לראות בימות שעליהם שמים את הספר תורה, שהן יכולות להיות נמוכות יותר, ולהנמיך את הבימה, את השולחן, כדי שגם נגיד ילדים קטנים שצריכים לשיר עם זמירות ולא מגיעים לגובה שיכולים להגיע. זאת אומרת, כמו כל דבר נגישות, בסופו של דבר, כשבית כנסת נגיש, אז נוח, ואנחנו יודעים את זה לא רק מבית כנסת, אלא מכל מקום, כשמקום נגיש, אז זה לא רק עבור אנשים עם מוגבלות, אז זה נוח גם לאימהות שמגיעות עם עגלות לבית כנסת, וזה נוח לילדים קטנים, וזה נוח לאוכלוסיות נוספות. אז היכולת להגיע לארון הקודש, תחשבו על אותו אדם ששמונים שנה הוא עולה לבימה ומברך ברכת כהנים ממקום מסוים, ואז מגיע שעתו והוא כבר לא יכול לטפס את המדרגה הזאת, אז זהו, אז הוא כבר לא יכול לברך ברכת כהנים מהמקום הרגיל. זאת אומרת, יש פה כל מיני דברים לכאורה קטנים, שברגע שאנחנו לא מנגישים, אנחנו בעצם מוציאים מהכלל אוכלוסיות לכאורה נורמטיביות שהגיעו לגיל מסוים ופשוט יש דברים מסוימים שהם לא יכולים לעשות, או אנשים אחרים שמסיבה זו או אחרת לא מסוגלים לבצע את הפעילות הזאת. מקומות... אנחנו ככה כבר חורגים קצת, אז אנחנו שלחתי קישור ממש ממש תודה רבה על הדברים הברורים והבהירים, עם הדוגמאות הרבות. שלחנו את הקישור למסמך, באמת אני חושב שמהדברים שלך אפשר לומר בצורה פשוטה, שהעקרונות הם החשובים, הדוגמאות שמופיעים במסמך ודאי לא מקיפים את כל האפשרויות, ובאמת העקרונות שדיברת עליהם, על לשאול את האנשים שהם עם מוגבלויות, ולהיות עם מודעות לחובה ולא רק לזכויות, כל שאר העקרונות שדיברת עליהם הם מה שמנחים אותנו, ואני מודה לך מאוד גם על השותפות, על העזרה והכל, וגם על הדברים. אני, אם תוכל רק להשיג את השיתוף מסך, אני מתכבד להזמין את הרבנית בתיה קראוס, מנהלת את אתר נגישות, אני אשלח עכשיו את הקישור לאתר החדש שבית אל הקים, ומנהלת את תוכנית ההלכה במתן השרון, לדברי סיכום. תודה רבה וסליחה על החריגה בזמן לכל הנוכחים. שלום, אז אני בתיה, אני נמצאת בעולם של לקויות, מוגבלויות ונכויות בשלושים שנה האחרונות במודעות, ובטח גם הרבה קודם. אני
הגעתי למקום הזה של נגישות מתוך חוויות אישיות, מתוך חוויות מקצועיות, מתוך חוויות קהילתיות, ואני מושקעת בו. ובגלל שאני מושקעת בו, אני רוצה להיות מושקעת בכם. כל מי שהגיע היום מביע איזשהו נכונות להיות נציג או שגריר של הנושא הזה בקהילה שלו. בכל קהילה זה ייראה קצת אחרת, ובכל קהילה יהיו אתגרים שונים ומשונים ורבים. בחלק הקהילה מזדקנת, בחלק מהקהילות הקהילה מאוד צעירה, בחלק מהקהילות יתרחו יותר נגישות פיזית, ובחלק יותר נגישות רוחנית. לחלק יהיו שאלות שאלות שיצטרכו תשובה הלכתית, ולחלק יהיו מקום שבו אנחנו נצטרך להתעסק עם תודעה, תודעה שלנו ותודעה של הסובבים אותנו. ההכשרה היום היא פתח, היא פתח לעלות את הנושאים עם טיפה פאטוס, האמת. כולנו מוגבלים, כן ולא, כולנו עושי חסדים, לפעמים כן ולפעמים לא. כולנו רוצים שפעם שיתייחסו אלינו כמו ש כמו שאנחנו רוצים. כן, היינו מאוד רוצים שכולם יהיו נחמדים אלינו, אבל לפעמים יש ערכים מתנגשים, וזה אחד הדברים שפחות עלה היום. בשביל להנגיש צריך כסף. אני כבר שמעתי מחלקכם שאמרו לי שהמשאבים לא קיימים, אז יכול להיות שמה שאנחנו צריכים להיות זה שגרירים של משאבים, של איך אנחנו מוצאים משאבים לעניינים האלה. יכול להיות שמה שקהילה צריכה זה הרצאה, הרצאה ממישהו כמו אביחי, הרצאה ממישהו כמו הרב רפי, הרצאה ממישהי שמתקשרת רק בשפת סימנים ולא שומעת בכלל את התפילה. יכול להיות שאנחנו צריכים בכל קהילה שלנו לאזן בין הכלב נחייה שרוצה להיכנס לבית כנסת, לבין הזקן שיושב ליד הכלב נחייה שמפחד ממנו. אוקיי? שגם לו יש זכויות וגם חובות. ואיך אני מאזן בין זכויות לחובות? אנחנו אני לא מכירה הרבה קהילות שיש נאמן כזה, מישהו כזה, שיכול להעלות את כל הצרכים ולהביא אותם לשולחן ולהגיד, בואו ננסה לדבר, בואו ננסה לאזן, בואו ננסה להבין. אז כל מה שסיגל אמרה שהם התקנות, כן, אנחנו צריכים למצוא איפה לעשות אותם, וכן, אנחנו צריכים לדבר עם האנשים קודם ולא להחליט בשבילהם, כי אוי ואבוי, אם אנחנו ניקח למישהו שלא רוצה את היד, לקחת את היד, או אפילו נגיד למישהו, לשיר ענים זמירות, כי אנחנו רוצים לכבד אותו, אבל הוא ממש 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 מפחד ולא רוצה לעשות ענים זמירות, ויצרנו לעצמנו סמטוחה. אז מה שאני מבקשת לעשות עד הפגישה הבאה שלנו, שזה בעצם שיעורי בית שאני מבקשת לשלוח לי באתר של נגישות, או לשלוח לי בפרטי, הוא דילמות. מה הדילמות שלכם? איפה אתם צריכים את העזרה שלנו בשביל שאנחנו נוכל לבנות את ההשתלמות על פני השנה הזאת? לא סתם אני חושבת שהשנה הזאת היא שנת שמיטה, ואנחנו מתעסקים בנגישות בשנת השמיטה, כי בשנה הזאת אנחנו מפנים קצת את משתדלים לפחות ליצור איזשהו שוויון, להסתכל על כולם, להסתכל ולשמוט את
הפחדים שלנו ולשמות. אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא בשנה הזאת נותן לנו ברכה, אז אנחנו ניקח את הברכה הזאת ואנחנו ננסה ליצור איזשהו מודל שיעזור לבית הכנסת שלנו להפוך להיות מקומות טובים יותר, אקוסטיים יותר, חביבים יותר, פתוחים יותר, שבו כל אחד לפחות ירגיש שהוא רוצה לבוא. כי השאלה שלי לאביחי על האם אנשים באים לבית כנסת, אז לדעתי הרבה אנשים מפסיקים לבוא לבית כנסת. אני יודעת שאנשים מפסיקים לבוא לבית כנסת כי הם מתביישים, אנשים מפסיקים לבוא לבית כנסת כי מסתכלים עליהם, אנשים מפסיקים לבוא לבית כנסת כי הם חושבים שמסתכלים עליהם גם כשלא מסתכלים עליהם. ואנחנו יכולים ליצור משהו שבו כל אחד ירגיש שיש לו מקום לפני הקדוש ברוך הוא, וכל מה שאני רוצה זה מקום. אוקיי? אז אם הרב רפי אמר שכל מה שאני רוצה זה מה אמרנו, מגע וכבוד, אז אני חושבת שכל אחד רוצה מקום, והתפקיד שלנו הוא להסתכל על איך אני יוצר מקום, על איך אני מסתכל על הבעיות האמיתיות שיש ביצירת מקום, איך אני מקבל את הלקויות שיש לי בעצמי ואת החוסר יכולת שלי לקבל את האחר כי הוא מפריע לי לפעמים, וככה לעשות חברה ובתי כנסת טובים יותר. תודה רבה לבועז על הארגון של הערב הזה. תודה רבה לסיגל, לא רק על החומר שהבאת, גם על הצורה שהבאת אותו. היית מאוד נעימה. תודה רבה רבה. תודה רבה לאביחי שהגיע הערב, למרות שהילדים בבית היו צריכים אותו, ושהוא נתן לנו מהחוכמה שלו. תודה לרב רפי שהנושא הזה בדם ליבו כבר הרבה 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 שנים. תודה לכם, תודה לכם שבאתם. אני מקווה שתשלחו לי שאלות ותשלחו לי דברים שאתם מתמודדים איתם, כדי שאנחנו נוכל לחשוב ביחד על איך אנחנו עושים את הקהילות שלנו פתוחות יותר ומקבלות יותר. לילה טוב. תודה רבה, תודה רבה לכולם, וכאמור, הפניות ל... תודה רבה. בנית בתיה, זה דרך האתר נגישות, הקישור שלחתי בצ'אט. כל טוב, ושנה טובה לכולם. תודה רבה. תודה, יישר כוח, לילה טוב.